השם נעשה ונצליח, בשם נעשה חיל ויבוס צרינו, אלה שמתנגדים, מה שכבוד מרן היה ביה עומר, חזון עובדיה, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, מה שהוא סיים, אני מתחיל בסייעתא דשמיא. אבל באמצע הדברים שלו, שבאתי מחולון, אמר משפט, ואיתו אני אתחיל, אבל כדרכי בקודש דרך ארץ, כבוד כל היהודים היקרים, כבוד כל בני הישיבות, כבוד האברכים, וכבוד הבחורים שיהיו אברכים, בסדר? בזכות אבותיי הקדושים, כמובן בינינו, הרב החשוב, הבן תירה, הגדול, ובארון והנכדים, תלמידי ישיבת צ'ובין. יהודים יקרים וחביבים, הרב הזכיר, זה גמרא בפסחים, דף קופי עמוד א' בעזר השם, קידוש במקום סעודה. מה פירוש? היכן שאתה אוכל, לסוב הנפשך, שם אתה עושה קידוש. זה כפשוטו. פשוטו מרן בסימן עין ריש א'. אפשר גם להגיד משהו אחר. מה היהדות הצרופה מבקשת? קידוש, תתעלה ותתקדש במקום סעודה. מקום של חומריות וגשמיות. שם היהדות מבקשת להמחיש ולהבדיל ולהוכיח בעליל מה מותר האדם מן הבהמה ומה מותר היהודי מן הגוי. תודה רבה. בשעה שתי מילו שותה תי, אבל ביד מסלט תי פרסי, לא? יזדים. אבל אם אני עושה שהכל נהיה בדברו, ובעזרת השם הבחורים שכבר ביקשו אותי, זיווגים, שהכל נהיה בדברו, ברא לרבודו בכתובות, דף זין ודף חט, זה בריאה מיוחדת. את האלוקים אני ארא. וזה מותר, היתרון המוחשי הבלעדי, במסוף מסכת חגיגה, חב זין עמוד א', פרים ורבים כבהמה, אבל אני ואתה בצלם אלוקים, מותר האדם מן הבהמה, נמשל כבהמות נדמו? אלא בשעה שהיהודי מקדש את אורחותיו, ובני, ומלי הילד הזה ביקש אותי משברך, אתה מתלמוד תורה בן יקיר לי לפני 5 דקות, זה אתה, מדבר כראוי, מברך כראוי, מתנהג כראוי, אז זה לא רק בשבת, כל רבדי החיים והזמן זה רצף, קידוש, הלאה, במקום סעודה. סעדייני ובשע, זה הקידומת לרבות מרן, בא כתוב, אם אני לא טועה בברכות דף ג', בא לשמועה נגד עיניך. עכשיו נגיד משהו בסייעתא דשמיא, עד שיגיע כבוד ידידי האמיתי, עם עין ועם א', אור תורתו זורח ברבים מנעוריו. בפרשת ויצא, בפרשת ויצא יש רמז ברור, ועכשיו אני רוצה שיגיע הזמן לומר משהו בעזר השם. בויצא זה קידומת של וי וצדיק א'. צדיק א', בני תורה יקרים, זה חולין דף צדיק א'. חשבת על זה? בחולין צדיק א' זה החז"ל הקדושים והנצחיים, כל מה שהתרחש, אולי אפילו לא הכל, ביעקב אבינו.
טוב, כל טוב, אני חשב... ביי, מישהו רוצה. יעקב אבינו, הוא האמת לנצח. גם חסד לאברהם, אבל זה מופיע בנביא מיכה מספר שתיים. קודם הקידום הזה תיתן אמת ליעקב. יעקב, עם כל התוארים שיש לו, אבל קודם כל יעקב ממשיך את דרכו של האבא יצחק וסבא אברהם. תסתכלו ברמב"ם הקדוש בפרק ראשון מלכות עבודה זרה. דווקא יעקב מוכיח בעליל, יהודי ירושלים היקרים, שיש מאבקים בחיים עם רמאים ונוכלים וזייפנים, שהם מחקו את הלב הנצחי לא תונו, לא את אמיתו, אלא לא תונו את עצמכם. יעקב אבינו ממחיש לנו בעליל, אל הנער הזה התפללתי. מה שאברהם אבינו חידש לנצח בפסחים דף דלת, וישכם לא רק לקידת יצחק, אלא הוא הכין את הדורות דור לדור עם כל הניסיונות שלו. אבל עומדים במבחן ובניסיון, כיוון שהתשתית היה זריזות וזהירות, בבוא היום יעקב אבינו ממשיך את העקידה, זה אף פעם עוד לא חידשתי ואמרתי. עקידה כתוב בשבת נ"ד עמוד ב', עקידת יד ורגל. זהו המזבח, אדם כי יקריב מכם קורבן לשם. אבל כשיהודי מתקרב לקדוש ברוך הוא, השם מבקש שני דברים בסיסיים ויסודיים. תצא מרגליך, יקדשו ידיים לעושיהם, ורגל, הכוונה היא שתצא מרגליך. בעזרת השם, שבועיים ימים כעת חיה, יום ראשון, עד מתי זמן הדלקת נר חנוכה? עד שתכלה רגל מן השוק. כתוב בספרי חסידות, עד שתצא מרגליך. אז לכן, בני תורה יקרים, אתם מקיימים כמו ידיד נפשי, בעל ילקוט יוסף, ידידי, הם כמו ילקוט יוסף, נלקטים לאט לאט, אז אפשר להתחיל תמיד את השידור ב9, שלא יהיה ליקוטי באתר ליקוטי, בסדר, נו, שכל יהודי תצא מרגליך. יעקב אבינו ביקש יעקב לישב בשלווה, אבל כשבוך הוא אומר, העולם הזה הוא כולו ניסיונות, וגם אבותינו רבותינו לנצח בברכות את זין עמוד ב', אל תביאנו לו לידי ניסיון, מי יודע שאתה תמוד במבחן הביזיון. אבל יעקב אבינו ממחיש לנו בעליל, עומד מולו נבל בדמות לבן. עומד מולו רמאי בדמות ארמי, אבל והוא לא עבד אלא עובד גם היום, היום הזה הכוונה ממש, שיוצאים מגדרה של תורה, אז התחנה הבאה היא וילך חרנה, חרון אף. אבל אם אדם זוכה ויצא, ויצא, אז אמרת לפני שאתה הגעת, חולין צדיק א', ואז היא גם זוכר מה שאומרים בערב שבת, ויינפש, וי, הלאה,
עבדה, נפש. הרי הנשמה הולכת לה במוצאי שבת, ומוצאי שבת בתנית חבזיין עמוד בית. אז למה עונים את זה ב-25 שעות לפני יציאת השבת? מי שהולך לפי רבינו תם עוד יותר, ויביע עומר אמר רק ללכת לפי רבינו תם, אלא אפשר להגיד, אמר הסבא, אבל שם טוב זכותו תגן עלינו, אור שיבת הימים. אם אתה יודע שמתנת השבת היא מתנה שאולה ל-25 שעות מערב שבת, אז אתה זוכה לא לומר לביתך זו אשתך בגיטין דבב סוף המודבט, אדליקו את הנר. אז אתה אומר לנך נשמתך, אדליקו את הנר. אדליקו נר מצווה ותורה אור. נמשיך, נו. אז ערב שבת עם חשיכה אתה מקבל את המתנה, ישמח משה במתנת חלקו, אבל שואל חייו בונסין, תיזהר איך אתה תשתמש איתה, לא סתם לחיי אבל ורעות רוח, אלא כמו, היום זכיתי לכוון, נצנץ לי, מישהו צריך להגיע ממשיך, תודה. אבל מסתכלים על הכיסא, אולי תכינו כיסא למלך המושיח, אז איך אני יכול להמשיך את הרצף, מה שהשם מזכה אותי, זה הכל זה בזכותכם. אז בבקשה, אם אדם יודע מתנה שאולה, ידע איך לנצל. היום נצנצי בכנסת הגדול, תיקנת שבת רצית קורבנותיה, אז בא לי רמש מעולים, אולי בזכות הקהל, זכות הרבים, ראשי תיבות, תקיעת השופר של תשרק. תקע בשופר, שופר זה שפרו מעשיכם, גם לגויים יש מנוחה ביום שישי או ביום ראשון. מה זה יום מנוחה, צמדה, קדושה, רק לעמך נתת. הממילא יהודים יקרים, על זה היה דווה ליבנו, שהנה בהתחלת השנה תפשים פי, שתף, לשתף את הקדוש ברוך הוא, אז מרחיקים אותו מארצו ומנחלתו. כל הערים האלה שלא אנקוב בשמם, הרי המייסדים, אפילו שהיו חילוניים, אבל הם אמרו צריכים לשמור את המשמרת השבת. ושימו לב מה שאני רוצה להגיד בדבר הלכה, בסימן ריש נון וו, כשישראל בישובם בשבת הפלמתי, היו תוקים שש תקיות לבטיל הבדלה. את העם ממלאכה, תסתכלו במשנה ברורה. היום בארצו של הקדוש ברוך הוא, בפרק קופי, סוף קופי, ויתן להם ארצות גויים ועמל לאומים ירשו, בעבור ישמרו תורותיו וחוקותיו ינצורו על אלוקה. אז אם אין ינצור, איך ינוצר תאינה, יאכל פריה? אז לכן בוודאי יהודים יקרים, עם ישראל זה חטיבה אחת, עם ישראל עריבים זה לזה בסנהדרין דף חבזיין סוף עמוד בית. אז כדאי היה לבוא חי חולון ירושלים, שכל יהודי שיש לו במשפחה, לא כולם עידית, מפני נדון לך פסחות בשבת קחב זין סוף עמוד א'. עכשיו זה הזמן והעיתוי
לא ליפול ברוחנו. כי כל הפרשיות מיעקב בא לי כרגע רמז, יהודים יקרים, זה וי של וי נפש, וי עבדה נפש של ביצה, דף תזיין סוף עמוד א', ויצא, וישלח, וישב, ויגש, ויחי. שכל יהודי שעכשיו פה יזדרז בכניסת השבת, וקראת, כל אחד נותן את הציוויון מאיך אתה קורא לשבת. וקראת לשבת עונג. אם אתה לא קורא, אז מי יודע למה יש נגעים ולמה יש שריפות. ואני שם לב, אף אחד לא יודע, אבל בבקמה דף סמך עמוד א', מפני הרע נסף הצדיק, כי תצא אש מגלל קוצים ונאכל הגדיש, בבקמה דף סמך סוף עמוד א', תינוקות נשרפים. ואיך אדם עובר לסדר היום? מי יכול להגיד ידינו לא היו במעל הזה? עכשיו השם מזכני, אני הרבה פעמים אומר ידידי, דיינים, יש כבר פה דיינים כבר? הערב לא יגיעו. יגיעו, שיגיע כשהוא מגיע. אז תגידו להם, בשולחן ערוך חושה משפט, סימן חבב, מי שהולך שלא בדרכי משה רבינו, בתביעות משפטיות, ממוניות, קורא לו מרן בסימן חבב, וחבב זה שם קדוש. מרים יד ומעל נגד השם ונגד תורתו. אז איך הוא אומר, כתוב להגיד כל יום, אני מאמין באמונה שלמה שזאת התורה לא תהיה מוחלפת. ועכשיו השם מזכני לזכר, שבשאלות ובתשובות של הגאון הקדוש, החתם סופר, חלק אבן העזר, סימן חף. אם אני לא טועה, הכל בסייעתא דשמיא. שלב של שקר, זה לא תשקרו, וגם מדבר שקר, תרחק. אין בשום לב אחר. יש אנשים עושים שקר בנפשם. נכון, גם זה תשובה בחתם סופר, חלק חושב משפט, סימן ממדלת. דינה דמלכותא דינה. אם עיריית חולון, עיריית ירושלים קובעת, נגיד עכשיו בכניסה המסלול ישר, קדימה, אחורה, צפונה, דרומה, מי מתכחש נגד חתיכת פח, שאומרת, ככה לך לנהוג. לא נוהג, משלמים ביוקר, גם בגוף חלילה וגם בממון. דינה דמלכותא דינה. רק שהדין, המלכות אומרת דברים נגד השם ונגד תורתו, אז כל אחד צריך לחלץ חושים. אתה מבזה את דבר השם, אומר הנביא יואל, החלש יאמר גיבור אני. אז לכן אמר רבי ישראל סלנטר, הסבא היה אור שבעת הימים בדרך החסידות, הוא היה אור שבעת הימים בדרך המוסר. אם יהודי מחלל שבת בסלנט, אז יהודי בפריז מתנצר. בטח שמעתם, אם לא, כדאי לבוא להגיד לכם. שכל יהודי בזמן שהוא מייסב, כמו שפתחתי בדברי מרן זצ"ל, קידוש במקום סעודה, כך אם אתה יכול להשפיע ולקרב יהודי מעין עולם הבא בעולם הזה. ומי שלמד שבת, דף קוף יוד ג' במרן, בסימן שין וב במרן, סימן שין זין, מה הלכות יהודי ירושלים היקרים? בדברים חומריים, החלפתי סמלותיי לרבות יום השבת. הרמב״ם הקדוש בפרק האחרון שלו, פרק למד, כבוד השבת, עונק השבת, במה? ארטילאי, חז וחלילה.
כמו שתיקן עזרא סופר בבבא קמא פ"ב, לרכוש מוצרי שבת מברשת לכל אחד יהיה רווחה כלכלית, אמן. שתכין שבת שזה מעין עולם הבא, כמו שכתוב בפוסקים בסימן רמ"ב. ברם זכור אותו האיש לטוב. אז כמו שיש עניין להעמיד את יסודות התורה, זה בבבא בתרא כ"א, רבי יהושע בן גמלא, כך בעידן הזה הכל זה ניסיונות מן השמיים. ובחרת בחיים, צא מגדרך ותמסור את הסימנים הייחודיים. כולם יודעים, למדתם בבבא בתרא קכ"ג, רחל זכתה שהשם רק פונה אליה, מיני קולך מבכי ועינייך מדמעה. בזכות גדלות הנפש שהוכיחה והמחישה, עומדת להפסיד את התואר עיקר עיקרו של בית, והיא נותנת סימנים שאחותה לא תתבייש. אז בבוא היום השם משלם לה. יוסף הצדיק הוא בנה, יוסף מחייב רשעים. זוכר את כבודו מפעם הקודמת לפני שנתיים, גם אז ישבת פה. שכל יהודי צריך לדעת, תמסור סימנים לאחרים, ואז השם ייתן גם כן הסימנים של עם ישראל, כי גבר עלינו חסדו. מה הסימנים הייחודיים? גמילות חסדים, ביישנים, גם במסכת יבמות, דף ע"ט עמוד א'. שבת, יהודים יקרים, זה האות. אז איך אתה מחלל את האות? אחד הנכדים שהיו אצלנו בשבת, שאני אומר אצלנו, לא באופן אישי, קודם לתת כבוד לאישה ולאימא. כי האישה זה עקרת הבית. אז אחד הנכדים סיפר שהביאו סופר ליוון לתקן אות אחד שהיה וו, זה צריך להיות יוד. אתם שומעים? הוא אמר כן, רוצה להיות חצי שבוע על החשבונם. לתקן אות, עכשיו בא לי רמז. אות ביני, זה האות. ועכשיו בזכותכם בא לי רמז, עשה עמי אות לטובה, אות השבת. אז איך מחללים את ארץ ישראל וקדושת הארץ וקדושת העם? מה חושבים? הפנקס פתוח ביד רושמת. ארץ ישראל כולה בסכנה גדולה ביותר. לא רוצה להעיב במוצאי שבת. המרכז והדרום והצפון. אז עכשיו אני רוצה לומר בעזרת השם, אם אין תורה ושבת, אז אין הקדוש ברוך הוא מסלק את שכינתו. יש לפני תקיעת שופר, שאמרתי לכם, לפני שכבודו הגיע, אז אמרתי, תיקנת שבת, הייתי אומר, אודות תשרק. עלה אלוקים בתרועה, השם בקול שופר. אם אין שבת מן השמיים, אז צריכים לציית מה שציינתי, דינא דמלכותא דינא. ולפני זה, בחושן משפט בסימן ש"ל"ג, שלימדתי בחולום בזה בבבא קמא, דף י' עמוד א', וגם אם אני לא טועה בבבא מציע קט"ז, למה פועל חוזר בחצי היום? יכול להגיד, לא לעשות לו הפסדים, היום תשלם לי את היומית, מחר אני לא בא. למה? שאין מרות על האדם מלבד הקדוש ברוך הוא. אז יהודי שיודע שאתה חי חיים שאולים, חסד השם, אז איך אתה
שוכח את היסוד, מה שעכשיו אני רוצה להסביר, ואני חושב שאני צודק להגיד למארגנים, שיתחילו את המקדים ולא המאחר. רחום המקדים רחמים לרוגז, כך אומרים בנוסח אשכנז, מכיר את זה, נכון? המקדים, המאחר, באים את זה, אמרתי מה שהשם זיכה אותי, אבל רוב הקהל כמעט עוד לא היה. טוב, לא חשוב. מי לממסרי לשליח? במסכת בבא בתרא, דף חפי עמוד ב', המנורה בדרום והיא מאירה את הצפון. אבל שימו לב עוד דבר. במסכת תענית, במסכת תענית דף חף עמוד א', ברשות הגאון האמיתי, והוא אמיתי עם א', והוא אמיתי עם עין, יזכהו השם שיהיה רצף, ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הריסף רק על ידי תורה נצחית מן השמיים, וזה הפרק היחידי של הנביא עובדיה, וזה בעזרת השם פסוקו של כבודו, יוציאם מחושר וצל מוות ומוסרותם ינתק. כל אלה שעומדים נגד התורה, נגד השבוך ובלי חנופה שכבודו שליח נאמן ויהיה לו סייאטה דשמיה של גיטין סמרדלת ריש עמוד א' חזקה שליח עושה שליחותו, כאן החזון וכאן היחווה שנזכה דת אלוקים תמצא. אני מדבר עכשיו על שמירת השבת, מה שאמרתי בסייעתא דשמיא. עכשיו בנוכחותות כבודו. במסכת בבא בתרא חפי עמוד ב', המנורה היא בדרום. אבל בתנית דף חף עמוד א', הרוח הדרומית היא רוח קשה, רוח שערה עושה דברו, שעוקרת והופכת את הכל, רש"י מזכיר, בין נץ ובולם. אולי אפשר להגיד, אולי אפשר להגיד, אם אין מנורה בדרום, אם אין מנורה מן השמיים, ואין, כבודו הביא, אין משנתו של האדם ברורה וסדורה בפיו ובהנהגותיו ובאורחותיו, אז הכל נהפך. כי הנה החושך יכסה ארץ במקום אור תורה מחיהו. בעוד שבועיים ימים נזכה להדליק נר של חנוכה, נר חנוכה, של חנוכה. אבל חזל בשבת חפה לפסוף עמוד ב', מהי חנוכה? המאי הזה אפשר לעשות, אפשר לעשות מהי בית תפי השורות האחרונות במסכת פסחים דף קכ"א עמוד ב'. אתה רוצה לבדות את בנך וחורך, או שאתה חפץ בשווי של חמש הסלעים ביום הפדיון? זה שאלה שואלים, שהם יעזור לכל הזוגות שעוד לא נושו, שהשם יפתח את המפתח בתנית דף ב' סוף עמוד א', ויזכה אותם בבשורות טובות, אמן. אז מה זה ביי ביי תפי? אלא הכוונה היא, מה המשקל הסגולי שלך? חינוך
ליראת שמיים, או דברים כמו שאומרים, דברים גשמיים. לפני חצי שעה כבודו, לאריכות ימיו, אביו דיבר, ועל זה התחלתי לדבר ספונטני, קידוש במקום סעודה. מה פירוש? שלא תלך ברחובות קריה ותעשה קידוש ותאכל? קידוש עם מ' עמוד ב' נמשל לחף למד ב', לחף למד ב', אלא אדם שאתם לא הייתם, אם אדם מקדש את החומריות, אז כל השבוע אני היום ילדתיך, זה קדושת הזמן, זה קדושת המקום. ותלמיד חכם יקרי שבת, משה שפיר כאמר, לכן באתם לשמוע את כבודו, אבל מה לסיום, שכל מי שבא לכאן אפשר להגיד את היסוד הגדול, בחולין, אני בא מחולון, בחולין דף י"ח עמוד א', וביורה דעה במרן גם בסימן י"ח, טבח, הכוונה שוחט, שלא מרת סכינו לחכם, מעבירים אותו, משמטים אותו, מטריפים אותו. יקרא דחיי, כבוד התורה, כבוד תורה שאחרים מעניק לאדם מה שרצונו יתברך. אותו דבר בשבת י' משה קיבל תורה, אבל קודם כל קיבל מתנת שבת. ובסנהדרין דף נון וב לפני זכור ושמור בשבועות דף חב בדיבור אחד נאמרו. אז איך קרוצי חומר שוכחים שהזכרתי שכבודו עוד לא הגיע סימן ריש נון וב לתקוע בשופר להבטיל את העם ימלכה. אז אם היום אין שופר, אבל יש היום אזעקות של פיקוד העורף, מי מבטיח מה יהיה? אז לכן תשובה מועיל, ומי ששמע היום את ההפטרה, זו הייתה הפטרה של שבת תשובה, חלק אחד. תשובה ישראל, וביומה פיבה ועמוד א', גדולה תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד. זה שובה ישראל, זה אני היום ילדתיך. אז לכן יהודים יקרים וחביבים, כבוד התורה, שכבוד תורתו הראשון לציון הנה אינם בירושלים, מבשרתם, שמייצג בגאון ובענבה, ממקום כמו במגילה למת א', שם גדולתו, שם אינבטנותו. לכן אני מברך, היום המעלית התקלקלה, ועלינו במדרגות, יש ספר מוסר בשם מדרגות האדם, שכל אחד יזכה לא לרדת, לרדת זה יותר קל, שכל אחד יזכה לעלות ולהתעלות, ובסרק לבקש מאת השם, אבא לבכות לבניו, אבא אני רוצה לייצג אותך בגאון ובכבוד, והייצוג הוא שמירת שבת ותלמוד תורה. אז בא לי רמז לסיום, וישת עליהם תבל. אם אין וי של ויצא, של שמירת שבת, וי עבדה נפש, אדם יוצא מן העולם, ואין לו לא יישוב הדת, ואין לו גם לשלוח וישלח מכאן לשם. אבל אם אדם מבקש מאת השם יתברך, וישת עליהם, שין זה שבת, תף זה תורה. זה לכבודכם השם מזכה אותי. שכל יהודי ידע, אתה לא הראשון לציון, אבל אתה אבא שלא פחות ולא יותר, שמסתכל עליך, איפה אתה בני? בני אל תלך בדרך איתם, מנה רגלך מנתיבתם. להתחזק בתורה, להתחזק בתפילה, ולא להיות אגואיסט. לכן רבותינו תקנו בסימן קט"ו, ברכה ראשונה דעת, ברכה שנייה לשון רבים, רפאינו והחזירנו. תהיו כולכם ברוכים, ושם שמיים יתאהב ויתקדש על ידינו,
ושואלים קודם החג שתי שבת בפסחים וב, שתי שבתות לפני חג החנוכה, שנזכה מהי חנוכה, מהי בית פי, שתשלב את הקודש בחותמו של לא כהן גדול, שמן ססון מחברך של מלך מלכי המלכים, תאיר ארץ מכבודך, וכל אלה שעושים השנה נגד השם ונר יחזירים בתשובה שלמה, אמן כן יהי רצון. חזק וברוך הרב הגדול מעוז ומגדול הגאון רבי נתן אלתרמן שליטא רב העיר חולון, שהקדוש ברוך הוא ייתן לו כוח בריאות שימשיך עוד לזכות הרבים. שומעים את הרב, יש שני דברים יכול להיות, או חלישות הדעת, רואים את הבקיאות שלו בכל השס, או קנאת סופרים. כל אחד יגיד גם אני רוצה להיות ככה בקי. עכשיו מסיימים את הדף היומי, כמה שבועות עושים סיום השס, הנה דוגמה חיה, אדם שיושב ועוסק בתורה, בקי בכל השס, למטה, למעלה, איזה עמוד, כל אחד צריך לשאוף להיות כמו, שיעלה מעלה, מעלה, ידיר תורה וידיר. בגמרא שבת, בדף כ"א עמוד ב', שהוא הזכיר, תנו רבנן, מהי חנוכה? בקפה, בכסלב, יש יומת חנוכה, תימניה, אינון, דלא למספד בעון ולא להתענות בעון. שכאשר נכנסו יוונים להיכל, תימו כל השמנים שבהיכל. וכשגברה מלכות בית חשמונאי וניצחום, בדקו ולא מצאו אלא פח אחד של שמן שהיה מונח בחותמו של כהן גדול. לא היה בו להדיק, אלא יום אחד. רב חי גאון גורס, אפילו יום אחד לא היה בו. וזה מתיישב, הקושה המפורסמת של בית יוסף, למה עושים שמונה ימים, הרי השמן היה ליום אחד, השבעה ימים, אלא אפילו ליום אחד לא היה בו שמן, ונעשה בו נס, ודליקו ממנו שמונה ימים. לשנה אחרת, לא באותה שנה, לשנה אחרת, קבעו ועשרו ימים טובים בהלל ובהודעה. כידוע, הנה של חנוכה, זה היה בבית השני, אחרי 213 שנה, אז שקימו את הבית השני. בהתחלה, שלטו בארץ ישראל, נבוכדנצר, מלכי בבל, בנו ונכדו, משך 70 שנה. אחר כך, שלטו מלכי פרס, פרס ומדי, אחשוורוש, דריווש וכורש. בזמן דריווש, אז הוא נתן צו, שיבנו את בית המקדש, ואז בנו את הבית השני. 213 שנה אחרי שבנו את בית השני, אז היה גזרות של אנטיוכוס, שהיה אחד ממלכי יוון, וזה התקופה של חנוכה שאנחנו עושים, זה כן הנס שנעשה בבית המקדש. במדרש כתוב, חושך זה גלות יוון, שהם רצו להטיל חושך על עם ישראל. ראשי תובות חושך, חודש, שבת, כריתת בית. קודם כל רוצה לבטל ראשי חודשים בעם ישראל. אין ראש חודש, אין כיפור, אין פסח, שום דבר, אין חגים. חודש. אחר כך שבת. הם רצו לבטל שבת, שעשו תחבורה ציבורית ברמת גן, בכל מיני מקומות כאלו, השם תל אביב, השם הרחם. רצו לעקור את השבת מעם ישראל. אבל עם ישראל מסר את נפשו. זה מוסר הזכה, שישמעו את זה עכשיו. אלו ראשי ערים שפורצים גדר, איך שעכשיו באים ומחללים שבת, קוברים מה שחוטים ומחטיאים את הרבים. זמן הבחירות לרבנות הראשית, אבא ביקש ממני שאני אלך לכמה ראשי ערים, לכמה אנשים שגוף הבוחר, שאני אלך לדבר, שיכירו אותי. שמעתי, כיבוד אביהם, הלכתי. נפגשתי עם אחד מראשי הערים הגדולות, אני לא אגיד את שמו, נפגשתי איתו, הוא דבר ככה והוא... וגאווה ובוז, ואז הוא שואל אותי, מה דעת הרב על תחבורה ציבורית בשבת? אמרתי לו, אנחנו נמצאים עכשיו במוסקבה, נמצאים בווינה, אנחנו ארץ ישראל, ארץ ישראל צריך שתשמור את הצביון היהודי, גם אותם שלום שומרי שבת, ראשי הערים של תל אביב שהיו בעבר, לא רוצה להזכיר את השמות שלהם, היו רשעים, אבל כמה שהיו רשעים, אפילו אחי, הם ידעו לשמור על הצביון היהודי ברשות הרבים, שלא יהיה תחבורה ציבורית. הייתי פעם שבת, לפני שנים, בחיפה. כואב הלב לראות.
איך האוטובוסים נוסעים בשבת, עוצרים בתחנה, אנשים עולים ויורדים בו, ממש כמו יום חול אתה רואה. זו הצורה של שבת של עם ישראל. לכן, תראו, זמן היוונים, כמה שהם לחמו, עם ישראל עמד. הם גזרו גם כן לכתוב על קרן השור, אין לנו חלק באלוקי ישראל. מכרו את כל השברים שלהם, מכרו. היה גזרות, שלא עשו ברית מילה, מסירות נפש, עשו ברית מילה. זה חודש, חודש, חושך, חודש, שבת וקריטת ברית. על זה גזרו היוונים. מעשייך ומחרבייך ממך יצאו. כבר אז היו מתייוונים שסייעו ליוונים, קיבלו תפקיד, צרחות, נדע מה, שר ביטחון, כל מיני שרים קיבלו, ראש עיר פה, קיבלו בתפקידים, ואז שיתפו פעולה עם היוונים, שיתפו איתם פעולה. היה אז המתייוונים. באותה תקופה, זה היה המעשה של חנה ושבעת בניה. כך כותב אלשיך הקדוש בפרשת האזינו. כותב שהסיפור של חנה ושבעת בניה, למרות שקוראים אותו בתשעה באב, זה בגלל שמגגלים חובה ליום חייו. אבל זה לא היה בתשעה באב, זה היה בתקופה הזו של מלכי יוון, אנטיוכוס וחבריו שרצו לגזור. גם כן באותה תקופה היה הסיפור עם הקלות שגזרו עליהם, כל קלה שמתחתנת, קודם כל תניח לתפסר, תחילה. הבן איש חי, מעניין, הוא כותב שזה לא היה בתקופה של אנטיוכוס, זה היה לפניו כמה שנים, אחד ממלכי יוון. וגם הוא היה גוזר גזרות על עם ישראל בענייני דת, לכן קישרו את זה לחנוכה. אבל זה לא היה בתקופה הזו. כך אומר הבן איש חי. רש"י בשבת, בדף כף ג', שם כתוב בגמרא, אמר ביהושע בן נבי, נשים חייבות בענייני חנוכה, פני שאף אין היו באותה הנס. אומר רש"י, שהיו באותו הנס, שעל ידי האישה נעשה הנס. מה זה? ידי יהודית, ביתו של יוחנן, כהן גדול. שגזרה הייתה, כל מי שמתחתן ילך לתפסר. אז בואו לקחת אותה לתפסר ביום החתונה שלה, והיא התפלשה בעפר, צעקה, מה, לוקחים אותי למקום כזה? ואז התגלה מעט מבשרה, הסמלה קצת עלתה, האחים שלה כעסו עליה. מה זה, זה ביתו של יוחנן כהן גדול, משפחת מלוכה, ככה, זה כואב לכם, שמעט מבשרים יתגלה כואב לכם, שלוקחים אותי לעשות רחילה, זה לא כואב לכם? הציתה בהם את נס המרד, ואז הם צעקו מי להשם אליי, רחו ולחמו, וכל הסיפור של מה שהיה בנס חנוכה. סתם, שעת הרש"י משמע שזה היה בתקופה של הסיפור עם יהודית, היה בתקופה של חנוכה. הבן איש חי הוא אומר שיש משהו אחר, שזה לא בתקופה הזו, אלא מאחרי יוון, אנחנו נוהגים לאכול מאכלי גבינה. למה אוכלים מאכלי גבינה? אז כתוב בספרים, בגלל שיהודית, שלקחו אותה לתפסר, אמרה לו, תן לכאן בואו נשב, נאכל, יאכילה אותו גבינה, שקטה אותו חלב. ואז הוא נרדם והרגה אותו, וזה היה בסיפור הזה, זה היה בסיפור של חנוכה, זה היה סיפור. טוב, יש כל מיני דעות בנושא הזה. בכל אופן, בגלל שהאכילה אותו גבינה וחלב, מפה יצא מנהג שאוכלים עוגות של גבינה בחנוכה. יש עושים סופגניות, עושים את זה מגבינה. מותר, אין בזה איסור. סופגניה, עושים את זה עם סוכר, עושים את זה עם עתיקות. אין גזרה שלא יבוא לאכול סופגניה יחד עם בשר בארוחה בשרית. כולם יודעים, זה סופגניה חלבית. באמת, היה דברים כאלו בעבר, חששות כאלו, לפני 350 שנה, אולי אפילו יותר, בזמן הכנסת הגדולה, החביב, קראו לו מרן החביב. אבל באמת היה שלושה מרנים, כמו שאמרתי שבוע שעבר. מרן הבית יוסף, מרן החידה ומרן זצל. אבל ככה הם מכנים אותו גם כן, מרן החביב, הרב בן אשתי. הוא מספר שאישה אחת באה לבית של הרב של המרא דאתרא, וראתה שתגנה דגים יחד עם קמח. היא באה לבית שלה בפסח, באה לבית שלה ועשתה גם כן דגים עם קמח. מה בעלה, מה זה? פסח היום. והייתי בבית של המרא דאתרא, וככה הוא עשה. אבל הלך לברר את זה, זה היה קמח מצה, זה היה. או קמח תפוח אדמה, אבל לא קמח רגיל. אבל היא לא ידעה שעזרו, ולכן בכנסת הגדולה, הרב בן אשתי, וגזר גזרה, שיותר לא ישתמשו בקמח מצה בפסח. בא פרי חדש, שהיה רבה שנה לפני 300 שנה,
שאישה אחת פוסטה באחת טעתה, לכן כולם צריכים לסבול, אז היא טעתה, חשבה שזה קמח חגים, ועשתה את התאגים האלה עם קמח. אבל מה פתאום? נגזור. לא גזורים, לא גוזרים זרוע מדעתנו. גם האור החיים הקדוש, גם כן, הוא כותב על זה בצורה תקיפה, שאנחנו לא גוזרים זרוע מדעתנו, ומותר לעשות עוגות מקמח מצה, קמח תפוח אדמה. מעשים בכל יום, שלנו בתי מלון, בכל הארץ, עם הכשר של מאדרין, כן, הכל בסדר, יש משגיח צמוד. ועושים עוגות, שעושים עוגה של קלה, עם קרם, הכל, הכל עושים את זה מקמח מצה, או קמח תפוח אדמה. אף אחד לא חושש שאם האירוע עושים עוגות, תבוא איזו אישה אחת הבית שלה, תעשה גם כן מקמח חגיל, תעשה מצה. כולם יודעים, פסח עכשיו, לא עושים מקמח חגיל, שזה לא יבוא להחמיץ, או לא יחמיץ, כולם יודעים את הדברים האלו. יש בזה נפקא מינה, שזמן האחרון, שנים האחרונות, התחילו לגזור כל מיני גזרות, לחפש חומרות, שיחמירו במידות, אדם לחברו, הכרת הטוב, שיחמירו בזה. אבל מחפשים חומרות. מה החומרות? מביאים כל מיני דברים, יבוא, מחוץ לארץ. אני יודע, פסטמות, כל מיני מוצרים, שקדי מרק, מביאים את זה לארץ, קשר לפסח. באו כמה חכמים, ואמרו, צריך שיהיה לזה היכר. תעשה לזה משולש. הפסטמה הזו, תעשה לזה משולש, תעשה. מה אתה מביא מרגיל? חשבו שזה חמץ רגיל. צריך שיהיה היכר שקדי מרק. למה שיהיה שקדי מרק מרובעים? שיהיה משולשים? שיהיה. וכן אז זה הדרך, כל מיני חמרות, הכבידו עליהם. כשאני נכנסתי לרבנות, באו אליי חברי, שחו לי מכתבים, מכמה מפעלים בחוץ לארץ, וגם בארץ, פנו אליי. למה ההכבדה הזו, החומרה הזו, כל המכונות צריכים לשנות אותם, כל התבניות, זה הפסד של מאות אלפי שקלים, אם לא יותר. מה המקור לזה? באמת, הם טעו בדבר הזה, טוב, שעשו את זה, הפי הגמרא בפסחים, מובא בשולחן ערוך, ויורד היה סימן צד זין. שם כתוב, אין לשים עיסה בחלב. גזרה שלא יבוא לאכול את העיסה הזו עם בשר. לכן אסור ללוש עיסה עם חלב, אלא אם כן תעשה לזה שינוי צורה. הביאו את הברייתא הזו, הריף, הראש, גם הרמב״ם כותב, אומר הרמב״ם, אם שינה את הצורה, מותר. מה שהיום עושים בורקס חלבי, עושים את זה משולש, בגלל הדבר הזה, שלא יבואו לאכול את הבורקס החלבי, יחד עם מאכלי בשר. זה גזרו בדבר הזה. וכאן הם למדו, אם אתה גוזר שלא יבואו לאכול את זה עם בשר, אז תזור גם פה אצלנו. אם אתה עושה יש כדי מרק אותו דבר, אתה עושה כל העוגות אותו דבר, אם לא, אתה לא עושה שינוי צורה, יחשבו שזה חמץ, מחם אחותיים יאכלו חמץ, אוקיי. עושים במבה, עושים כל מיני דברים היום, הכל עושים קשר לפסח, ביסלי, במבה, ואז עושים את זה, אותו דבר, אותו צורה עושים את זה, יבואו להתבדל, מחם אחותיים מי שהולך לקנה במבה, לא קשר, ביסלי, לא קשר, לכן צריך שיש שינוי צורה. טוב, לא פוסקים הלכות, משוחן ערוך לבד, המערשה, במסכת סוטה, בדף כ"ב עמוד א' כותב, שאותם המורה הלכות מתוך השולחן ערוך לבד, או ספרי קיצורים לבד, היא בכלל מחריבי עולם. יש לנו אחרונים, המערית, בדורו של מרן, לפני קרוב ל-500 שנה, 470 שנה, הוא כותב, כל הגזרה הייתה בלחם. אין לשים עיסה עם חלב, גזרה שלא יבוא אוכל את זה עם בשר. אוכלים לחם בארוחה חלבית, בארוחה בשרית. לכן גוזרים שלא יבואו לאכול את זה עם בשר, אסור ללוש את זה עם גבינה, אלא כן יהיה לזה שינוי צורה. אבל שאר דברים, וכל שכן הוא כותב, המערית, כותב לעדיה, אם עושים דבר מתוק, כמו עוגה וכדומה, מי אוכל עוגה יחד עם בשר וכדומה? אנחנו לא גוזרים שמה יבואו לאכול את זה עם בשר, שמה יבואו לאכול את זה אחרי הבשר, תוך 6 שעות. לא גוזרים גזרות כאלו. אין לך מה שכתוב בגמרא. בגמרא כתוב, אין נשים עיסה בחלב, לחם. אבל משקל עוגה מתיקות, וזה לא גזרו. הפתחי תשובה, טוב, תגידו, לא יודע מערית. בסדר, לא יודע מערית. כולם כמו מרן, שיודע מערית, יודע את הכל. אז תפתח בי עומר, אז תראה. בסדר, אז הוא לא יודע מערית, אבל פתחי תשובה במקום מעתיק את זה, את המערית הזה. והוא כותב, שדווקא בלחם גוזרים. שאר הדברים לא גוזרים. יותר מזה, הראש, פרק ב' במסכת שבת, הוא מביא איזה עניין של לגבי להטות את הנר, הוא כותב, אין לנו אלא מה שגזרו חכמים בגמרא, ומאחר חתימת התלמוד, אין לאף חכם,
אפילו גובה הרזים גובהו בתורה, אין לו סמכות, אין לו כוח לגזור גזרות מדעתנו. זה כותב את זה, הראש. זה להקת ראשונים, כך כותבים. אני הבאתי בשולחן המערכת 49, 50 ראשונים ואחרונים, שכולם כותבים שמאז שנחתם התלמוד לא גוזרים זרוע מדעתנו. בראשם רב סך שלום גאון, הוא מדבר לגבי עיסה שנילושה עם שומן, יש לגזור שם אחד את זה יחד עם חלב או לא? הוא כותב לו, אולי יישארו, אם העיסה הזו יישאר קצת לחם, יבוא בערב, יאכל ארוחה חלבית, יאכל את זה עם הלחם הזה. לא גוזרים. זה דבר קרוב מאוד, הגזרה הזו. הרי הגזרה הייתה, לא נלוש עיסה עם חלב. תגיד, גם עם שומן יהיה אסור ללוש. כמו זה גם? לא. מה שגזרו, גזרו. מה שלא גזרו, לא גזרו. אפילו שגזרה היא דומה מאוד. זה כותב את זה, רב שר שלום גאון, לפני קרוב לאלף שנים. כך כותב בן אבי העזרי, הרב היה. כך כותב הרעה בירון הלוי, כך כותב הרב המגיד, כך כותב הרן, כך כותב הריבש, שוט מארי ברונה, גם כותב ככה, הרדבז, שהיה בדורו של מרן הבית יוסף, גם כותב ככה, הרעבד, בעיקר תפארת, גם כותב ככה, הבית יוסף, יוסף כותב לגבי ציצית, שואל הבית יוסף, האם מותר ללכת עם ציצית בשבת בקרמלית, מקום שאין עירוב, היום בו חושם הרבה מקומות עושים עירוב, והרב תמיד היה מועדד את העירוב הזה. עשו פעם עירוב בברוקלין, היו כמה חכמים שיצאו נגד העירוב הזה, טוענים שם יש שוט רבים דאורייטה. יש שם רחוב אחד בברוקלין, אושן פארקו. ברחוב הזה טוענים שיש שם 600 אלף איש בכל יום בוקעים בו. האדמו"ר מאונגבר, בעל ספר משני הלכות, הוא סיפר לי שלקח עם מישהו, חסיד שלו, השיב אותו עם כיסא מהבוקר עד הערב, ויום חול, כן? ורשם כמה מכוניות עוברות, ולא הגיע 600 אלף איש. הוא החשיב כל מכונית כאחד. לפעמים יש כמה אנשים במכונית, אבל החשיב כל מכונית כאחד. ולא הגיע 600 אלף איש. טוב, אבל חלקו עליו, זה לא מסתבר. מי שהיה פעם שם, ודאי יש שם 600 אלף איש. אבל יש סברה של בית אפרים. אם עושים ברכב, ולא כמו דגלי מדבר שהלכו ברגל, אז היה רכבים, לא היה עושים ברכב, הולכים ברגליים. זה לא מצטרף, 600 אלף איש. צריך שיפקעו בכל יום 600 אלף איש ברגל. אין דבר כזה שם בחוץ לארץ. אז לפי דבריהם, זה קרמלית. אם זה קרמלית, מועיל עירוב. לעשות צורת הפתח, מועיל עירוב. שוט, רבים דאורייתא, צריך חומה, דלתות, שנועלים אותם בלילה, דאורייתא. אבל אם זה קרמלית, זה רק דרבנן. דרבנן מספיק צורת הפתח. חוט עם שתי עמודים, חוט הים עליהם, זה מספיק. יש מחלוקת בדבר הזה. הגאון החזון איש כותב, שמתי רשות רבים דאורייתא, רחו מפולש מעבר לעבר. האושר פארקו, הוא לא מגיע מעבר לעבר, הוא מגיע עד הסוף, זה אוקיינוס, ופונה ימינה ושמאלה. זהו, זה לא מפולש מעבר לעבר. הרחבות שלנו, רחוב יפו, כל הרחבות שלנו לא מפולשים מעבר לעבר. מרן הביא ואבי עומר כמה ראשונים סייעתה לדברי הגאון החזון איש. לפי דברי החזון איש צריך שיהיה בדיוק כמו דגלי מדבר. היה רחוב אחד ראשי, היה ראובן, שמעון, צדדים וכל השבטים, והרחוב הזה היה ראשי, היה מפולש מעבר לעבר. זה דגלי מדבר, זה ראשית רבים דאורייתא, אלא וכי לא. יש כמה צירופים. יש אומרים שהיום בכל הרחבות שלנו, לא דבר על אושר פארקו, שלנו בארץ ישראל, אין רחוב שמגיע ל-600 אלף איש. אולי בצרפת, שונדליזה, אולי שם מגיע 600 אלף איש. אבל רוב הרחבות שבעולם לא מגיעים לדבר הזה. זה רחב, 8 מטר, אפילו יותר זה רחב. זה עדיין לא נהיה דאורייתא. בזמנו שעשו את העירוב בניו יורק, החכם ברוך בן חיים, עליו השלום, שהיה ידיד של מרן, הוא לא הסכים עם הרב. לא, שלא יעשה עירוב. למה? זה דאורייתא, פשוט הרבים דאורייתא, איך מועיל איזה עירוב? הרב כתב לו מכתב. כתב לו, תשמע, אנחנו מחמירים. מרן בעצמו מעולם לא טלטל בשבת. גם בסוף ימיו. למרות שביום חלק ת' עירה פנים קצת למקילים בזה, כל מה שמעיין, הוא עצמו גם היה מורה לנו, לא לטלטל בשבת, רק בשינוי, מטפחת, לשים את זה בין המכנסיים לחולצה, או בתוך הכובע, בשינוי מותר. עלה וכי, אנחנו מחמירים. כי דעת מרן השולחן ערוך, כל רחוב שהוא 8 מטר, כולל המדרכה, זה רשות הרבים דאורייתא, ולא מועיל לזה עירוב. חוששים.
אבל מי שמקל בזה, יש לו כמה צירופים. אולי צריך 600 אלף איש, בכל יום לא צריך 600 אלף איש. אולי כן צריך, מחלוקת. סתירה במרן, סימן שין ג' סימן שין מ'. אני אומר את זה ברמזים. דעת מרן לא ברור בנושא הזה. ואולי כמו בית אפרים, ואולי כמו הגאון החזון איש. אתה עושה את העירוב להציל את האנשים שבאים עם מפתחות בכיס, באים עם מטפחת בכיס, באים עם כיפה בכיס. חוץ לארץ, לא כולם הולכים עם כיפה ברחוב. הרבה מהם, היום זה יתחזק יותר, ברוך השם. זה כבר נהיה סימן, סמל שיהודי יראה שמיים, זה עם כיפה הולך. אבל אני זוכר, לפני 40 שנה, היינו יחד עם מרן בברזיל. ישבנו בבוקר אחרי התפילה, ויש איזה רב אחד שם, נותן להם שיעור בחוק לישראל. קורא לחוק לישראל, מפרש להם את זה בערבית, בחלבית. והיה מדבר טוב, היה מדבר יפה מאוד. הייתי שומע אותו, מקשיב. ולא יום אחד אני רואה אותו, באמצע היום אני רואה אותו, הולך ככה עם קרחת בלי כיפה. מה זה? לא נהגו ללכת מכיפה. היה מפחדים, אולי מהגויים, אני יודע מה הסיבות. הוא תמיד חכם, היה יושב ונותן שיעורים. אבל ככה היה לפני 40 שנה. היום זה השתפר. כשהרב הגיע לברזיל, הוא ראה שם את הדבר הזה, שאנשים באים עם כיפה לבית כנסת, בתוך הכיס, שמים. אז הרב פנה בזמנו, לפני 40 שנה, לנדיבים שם, אין ציבור עני. למה אתם עושים ככה? מכשלים את הרבים, באים עם כיפה בכיס, מטפחת בכיס. למה? תשימו לכם איזה דוכן, כמו בכותל המערבי, שימו כיפות, לא חד פעמי, כיפות טובות, לא חסר להם כסף, שימו כיפות, מקום אחד מטפחות, תשימו שמה, שלא יבוא אנשים מטלטל, תשימו מודעות, קנו לאבא, לא צריך להביא מטפחת, לא צריך להביא כיפה, יש בדלת. וזה הרבה מנע אנשים ממכשול, אבל לא רק זה, יש גם מפתחות. אדם שהולך אחד עם אשתו לבית כנסת, מאשר את הבית שלו פתוח, יבואו גנבים, אז הוא מפחד, לוקחת את המטפחת בכיס, את המפתח בכיס, או יש כאלה שעושים חגורה, והמפתח מחובר לחגורה, חותכים את החגורה, עושים איזה עגול כזה, מחברים את זה, זה לא מועיל, דעת מרן השולחן ערוך, הרמה זה מועיל, אשכנזים זה מועיל, עדיין הספרדים זה לא מועיל, יותר מזה, אפילו יהיה מפתח מכסף, שזה עולה הרבה כסף, ויהיה מפתח סוגר את תוך החור של המנעול, זאת אומרת של שסוגר את החגורה, זה, רואים שזה עושה את זה בשביל צורך החגורה, אומר רבי שולחן ערוך, זה ניכר שעושה את זה בשביל הוצאה, כי למה הוא לוקח מפתח של כסף, שם את זה בחגורה, איפה יש דבר כזה, לכן דעת מרן שזה אסור, אז זה לא יעזור אם יעשו בחגורה, וזה. אני סיפרתי פעם, שהיינו בחוץ לארץ לפני 30-40 שנה, מרן בדרך לחוץ לארץ, קורא לי, איפה אתה הולך? אני מלווה את הרב. מרמיתי לך לנסוע לחוץ לארץ. אין עושים לחוץ לארץ, אלא לנסוע אישה, או לפרנסה, או ללמוד תורה. אתה לא צריך לא זה, לא זה ולא זה. שמה אתה נוסע? אתה, מה אני אעשה? יפוץ מהחלון עכשיו? מה אני אעשה? ואין לך בירה, אתה חייב לתת שיעור. לפני 40 שנה, אני אתן שיעור? כן, אין לך בירה, אתה חייב לתת שיעור. טוב, שתקתי, הלכתי, עד שננחת הרב ישכח. הרב לא שכח. איך שנחתנו, הרב קורא למשה סבא עליו השלום, תרגל לו מחר שיעור בכולל. שמעת? תרגל לו שיעור. לא היה לי בירה. אמרתי להם שיעור על הנושא הזה, אז בזדו כתבנו בנושא הזה, על חגורה. ואמרנו שזה אסור, דעת מרן זה אסור. סיפרו את זה אחר כך לרב של ארגנטינה, הרב יצחק שחבר, זכר צדיק לברכה, שהיה גאון עצום. שלח לי מכתב, והמכתב הזה הוא הדפיס אותו בספר שלו יצחק ירנין. שלח לי מכתב, החוכמה יושבת בארץ ישראל בירושלים ולהחמיר עלינו, תבוא פה תראה מי יכול להחמיר אדם, פה כולם יוצאים ככה עם המפתח, מה אתה מחמיר עלינו? שכדאי הוא הרמה יסמוך עליו שאתה דחק. אחר כך עניתי לו בחזרה, שהנה חינם הוא צודק, יש פוסקים שאומרים, כמו בספר בניין עולם, כמו הרב השואל בספר שואל ומשיב, עוד כמה אחרונים שכותבים, שעושים נגד מרן במקום צורך גדול. לא הולכים ראש בקיר, קיבלנו ראות מרן, נכון, מרן הבית יוסף. אבל יש לך צורך כזה גדול לקחת מפתח, אם לא הבית יישאר פתוח, מה יתפלל יחיד הבית שלו, אין לו ברירה, סוחים על הרמה במקום צורך גדול. אבל כל זה, מי שלוקח את המפתח בחגורה, מי שלא לוקח את המפתח בחגורה, שם את זה בכיס, אתה מכשיל אותו בטיטול בשבת. הרב נתן מכתב לרב ברוך בן חיים, בבקשה, תעשו עירוב בברוקלין. כמובן שזה יצר התנגדות, הרבה התנגדו לדבר הזה, אבל עשו. יש היום בברוקלין, יש שם מפה, ומראה איפה כל העירוב מראה,
זה כדי להקל על הציבור הרחב. הרבה באים עם מטפחת, באים עם מטפחת, עם מפתחות בכיס, אתה מקל עליהם. כל הפחות שיעשו לפי המדע אמר הזה, לא יעשו איסור. אבל הם ביקשו מהרב מכתב שטוב להחמיר. הרב כתב מכתב, שאנחנו נוהגים להחמיר, קיבלנו רואות מרן, כל מי שבן תורה יחמיר על עצמו. מה זה בן תורה? לא דווקא בחור ישיבה. מי שקובע עתים לתורה, בן תורה, אחד כזה, שיחמיר על עצמו, הנה חינמי. אבל עושים את זה כדי למנוע את האחרים, שלא יבואו להיכשל. אז הנה, אתה רואה מכאן, שאומר הבית יוסף, אדם שהולך עם תלית וקרמלית, לכאורה נגזור, שאין עירוב, כן? נגזור שם מוציא את התלית, יקפל אותה ויקח אותה תחת ידו, יתתן את זה בשבת. כותב בית יוסף, בזמנם היה הבגד שלהם מהבעה כנפות. לא חוששים, אדם מתפשט באמצע החום, מוציא את הבגד שלו, לכן לא גזרו. אבל היום, שזה מיוחד לבגד של מצווה, אולי נגזור, שואל הבית יוסף, עונה בית יוסף, לא גוזרים גזרות בדעתנו. למרות שהגזרה הזו היא מסתברת, אדם הולך בחוב, חם, בקיץ, הולך עם תלית על הגוף שלו, יקפל את זה וילך ככה. זו הגזרה הזו שייכת. אפילו לאחי, לא גוזרים גזרות בדעתנו. זה מרן הבית יוסף. חברו של הבית יוסף, תמיד חבר, רבי יעקב קסטרו, בעולי יעקב, גם כותב, שלא גוזרים גזרות בדעתנו. גם כן רבי שמואל אבואב, בדבר שמואל, גם כותב ככה. גם רבי דניאל טירני, בעיקרי הדת, גם כותב כך. מה הם כותבים? שלא גוזרים גזרות בדעתנו. הגאון רבי צדקה חוצן, הוא היה בדמשק, ובעיראק, לפני למעלה 200 שנה, 300 שנה בערך, פחות קצת, הוא נולד לפני 308 שנים, הוא נולד. אז זה קצת אחרי זה, כמובן. בעיראק לא היה חכמים. ואז מחפשים רב ראשי, לא מוצאים מי שינהיג את הציבור. הלכו, הביאו להם את הרב צדקה חוצן מדמשק, והוא הגיע לעיראק. אחרי שהוא נפטר, שוב פעם, לא היה שם חכמים. באו רבנים אשכנזים לעיראק, והם עמדו את הדת על תילה. הם הנהיגו את הציבור שם. אבל עלייה מקוץ בה. כל הכבוד להם, שמהם לא היו, אז לא היה תורה בעיראק. הם הרבה הקים עולה של תורה שם, אבל הם לא בקים בהלכות שלנו. הנהיגו אותם הרבה הלכות כמו אשכנזים. פתאום אמרו להם, תדליקו נרות שבת ואחר כך תברכו, תטבילו ואחרי הטבילה תברכו. זה נגד דעת מרן, זה ברכה למטלה לפי דעת פוסקים. אבל הם אשכנזים, לא בקיאים בברכות שלנו. ככה הנהיגו במרוקו, ככה הנהיגו בעיראק, הנהיגו ככה. בא רבן יוסף חיים, בעל הבן יש חי לפני 120 שנה, הוא ראה מנהג בעיראק, כך וכך, כמה דברים, כמו שמנהגים אשכנזים. הוא כותב את זה בן יש חי, מנהג ירינו בגדד, ירינו בגדד, אבל מי שעשה מחקר בנושא הזה, גילה שלפני שהיה, לפני 200 שנה, יותר מזה, היה מנהג כמו דעת הבית יוסף, כל הדברים. הם באו אחר כך ושינו את המנהגים. גם במרוקו. המנהגים בהתחלה לפני 700 שנה היה כדעת הראש. 600 שנה, 500 שנה היה כדעת הראש. כמעט כל הדברים במרוקו עשו כדעת הראש. כשהגיע חיבור של הבית יוסף, השולחן ערוך, כולם קיבלו את החיבור הזה. גם במרוקו שינו את כל המנהגים ועשו כמו דעת הבית יוסף. למרות שבתחלה עשו כמו הראש, אבל אחר כך כמו הריב"א הרמב"ם, כמו השולחן ערוך, כמו הבית יוסף. עד לפני בערך 200 שנה, שאז הגיעו השליחים של האדמו"ר מחב"ד. לא יודע, זה האדמו"ר בסף יצחק שניאורסון או לפניו. אחד מהאדמו"רי חב"ד שהתחיל את המושג הזה של שלוחים. היום ברוך השם המושג הזה הוא מורחב מאוד, אין לך פינה בעולם כמעט בלי שליח של חב"ד, שמחזקים את הרבים, אבל זה התחילו אז, ולימדו את המלאכות של האשכנזים. ככה עשו גם בבוכרה, גם עשו ככה. הרבה מקומות כאלו, היה גלות, לא היה הרבה חכמים, מקומות שהיה חכמים, כמו בחלב, שם היה בתורה בחלב. שם לא עשו דברים כאלו, לא נתנו להם להשתלט. המקומות האחרים, הם באו שם והניגו אותם, המלאכות של האשכנזים. אחר כך הם מטענים, מנהג. מה מנהג? משנים את המנהג, מחזירים מטרה ליושנה, מה שהיה לפני 200 שנה. מה היה בזמן רבי צדקה חוצן? הוא היה שם המנהג שמו הספרדים, הוא הנהיג כמו דעת השולחן ערוך, הוא כותב כמה פעמים בספרים שלו. צדקה משפט כותב, מפורש, המנהג כמו בית יוסף כותב. אבל מה אחר כך באו משינוי את זה? מסיפרתי, שהרב רפאל ברוך טולידנו, מגדולי רבני מרוקו, שהיה גאון עצום וצדיק, חסידה קדישה, הוא כתב מכתב למרן,
הוא בא לבית של הרב, הביא את המכתב בעצמו, והמכתב הודפס בביומר חלק ו' סימן מוח. שם הוא כותב שידוע שבמרוקו לימדו אותנו קיצור שולחן ערוך של הרב גנצפריד, והרבה עשינו כמו שולחן גנצפריד. רבי יוסף משאש, בספרו מים חיים חלק ב', הוא כותב שבמרוקו לימדו אותנו בספר של גאון רבי זלמן. הנה שתי רבנים גדולים של מרוקו, תלמידי חכמים גדולים, שגם עוסקים בהלכה, לא רק ככה סתם קבלה, אלא גם בהלכה, כמו רבי יוסף משאש, כמו הרב רפאל ברוך תולדנו, והם מעידים שמרוקו לימדו אותם או קיצור שולחן ערוך של גנצפריד, או של שולחן ערוך של הגאון רבי זלמן. לכן הרב בא כמה דברים ושינה, למרות שאומרים, צועקים, ככה נגעו מרוקו, לברך אחרי הדלקה, לברך את זה, הרב בא ושינה את הדברים האלו, חזיר התורה ליושנה, מה שהיה לפני שהגיעו שם שלוחי חב"ד, או רבני אשכנזים, מה שהגיעו שם. טוב, בכל אופן אני חוזר. רבי צדקה חוצן, שהיה בעיראק, הוא כותב שמיום שנחתם התלמוד, לא גוזרים גזרות בדעתנו. גם בספר חוק יעקב, על השולחן ערוך, גם כותב את זה. גם כן רבי דוד פרדו, מכתב מדוד, גם כותב את זה. אני מכנה מרחיב בזה, כי יש הרבה שכל דבר רוצים לגזור, יש שעון שצריכים ללחוץ לראות מה התאריך, אסור שבת שעון, שמה ילחץ, או קוראים בהגאות של הספרים, אדם בשבת, יש לו ספר שהוא מחבר, הוא רוצה לשבת ללמוד את הספר הזה, אם יראה איזה טעות, יעשה בציפורן בצד, וגוזרים, שמה יקח עיפרון, שמה יקח עת, ויתקן, מחפשים כל מיני גזרות, לכן אני מרחיב את זה יותר, הגאון היעבץ, למעלה ב-300 שנה, בנו של חכם צבי. הוא כותב, זאת עצתי לכל השומע בקולי, להתרחק מן החומרות הנוספות, להתרחק מגזרות חדשות שאין רוב הציבור יכולים לעמוד בהם. ודיינו בגזרות חז"ל וסייגות שלהם. די לנו מה שהחכמים גזרו לנו, לא נוסיף דברים. אני יודע ביהודה, רבי יחזקאל לנדו, גאון עצום, הוא כותב, בן תורה, שמציעים לו שידוך, שהשם שלו כמו שם של חמיב, אבא של הכלה, ייגש לשידוך הזה או לא ייגש? אז הוא כותב, דע, ויהיו דברים הללו חקוקים על לוח ליבך, לזיכרון הכלל הגדול, שאין רשות לכל חכם שלאחר חתימת התלמוד לומר דבר נגד התלמוד. ואומר דבר, אומר הנודע ביהודה, ואומר דבר לסתור קוצו של יהוד בדברי התלמוד, לא יחשב בכלל חכמי ישראל. הוא לא מחכמי ישראל, מה אתה גוזר מגזרות מעצמך? אומר לעשות בידור של חמץ. אומנם כשאנו מוצאים אחד מחכמי ישראל מובהק בתורה בהירה שכתב בספר דבר סותר לדברי התלמוד, צריך ליישב את דבריו. כגון למשל, מה שכותב בספר החסידים, שלא כתב את זה לבני משפחתו, כתב את זה לצאצאיו, אבל לא כתב את זה לציבור. לא כותב את זה הגאון הנודע ביהודה. מה שאנחנו היום נוהגים, מוסיפים שם. שיש חתן שמו כשם חמיב, אז מוסיפים שם לא לחמיב, הוא בגיל 50 צריך להוסיף שם, אלא לחתן. החתן, הוא עולה לטרף התורה, עושים לו מה שברך, שיתרוע 10 שקל, ועושים מה שמך, אברהם חיים, עושים לו עוד שם אחד, מוסיפים לו, ואז מותר, גם כן הקלה, שיתרוע, אני מזכה לקלה 10 שקלים, שמה 10, עוד שם מוסיף, 10 חיה, זה יוסיף לו עוד שם, זה רף חד מילתא, אבל לא לדחות שידוך בגלל דבר כזה. בתורך כותב, אני יודע ביהודה באיזה חריפות, מי שגוזר גזרות מדעתו, הוא לא בכלל חכמי ישראל. איזה מילים חריפות מאוד שכותב הנודע ביהודה. מרן אחידה, הוא נולד לפני כמעט 300 שנה, אחידה, בשו"ת חיים שאל. הוא מביא את הפרי החדש לגבי קמח מצה, שפיכן הזכרתי. הוא מסייע אותו מדברי הראש. רבי חייא צלח, בשו"ת פעולת צדיק, מדברי רבני תימן. גם הוא כותב, שמיום שתם התלמוד, לא גוזרים מדעתנו. ביורה דעה בסימן כף ג' לפרי תואר, זה אור החיים הקדוש, גם כותב ככה. רבי יהודה עייש, גם כותב ככה. פתח הדביר, היה מרבני טורקיה, גם כותב, רבי יהודה עייש היה באלג'יר, הוא היה בטורקיה, שניהם כותבים, גם בשערי תשובה, כותב ככה, גם הנציב מוולוז'ין, הגאון רבי יצחק אלחנן, ערוך השולחן, רב פעלים, גם כותב כך. הוא מדבר לגבי לנסוע באופניים בשבת. אז הוא התיר, הרב פעלים, התיר לנסוע באופניים בשבת. מה אתה חושש? שמא הניילון, הגומי, בתוך הגלגלים, יתקלקל, ויבוא בשבת ויתקן את הגומי. ולא גוזרים זרוע מדעתנו. הנה, תראה הראש כותב, אפילו חכם גדול, מה שיהיה, לא גוזר זרוע מדעתנו. לכן הוא יתיר את האופניים בשבת. הרבה אחרונים חלקו עליו. ויש אומרים שהוא חזר בו בסוף ימיו. היה הגאון רבי בן ציון חזן.
הוא היה ראש, אחד מראשי ישיבת פורת יוסף לפני 70 שנה, 60 שנה. הוא היה מוציא לאור של הספרים של הבן איש חי. היה שולח לו אותם מבגדד לארץ ישראל לפני קום המדינה, 80 שנה, והיה מטיס לו אותם. מרן, זכר צדיק לברכה, היה אברך צעיר לימים, והוא שאל את רבי ציון חזן, זה נכון שהבן איש חי חזר בו בקשר לאופניים בשבת, שהוא אסר, ולא שמענו שהוא חזר בו. הוא היה יד ימינו של הבן איש חי, בענייני הלכה. ולא, לא חזר בו. זאת אומרת, לפי הבן איש חי, מותר לנסוע באופניים בשבת, לא אופניים חשמליות, אופניים רגילות, שיוציא את זה שמדליק את המנורה, איך זה נקרא, שיוציא את הדינמו, שיוציא את זה, שזה לא יהיה דלקת חשמל, הוא מותיר. אנחנו למעשה אוסרים אופניים בשבת. למה אוסרים? לא בגלל הטעם שהגומייה תתפוצץ ויחליף גומייה, לא בגלל זה. מצד שני דברים. אדם, ברור, זה לא גזרה, הוא עובר על איסור הוצאה. ברגע שהגיע באופניים ליד הבית שלו, אז הוא עוצר, הוא לוקח את האופניים, שם אותם בצד, קושר אותם, או לא קושר, לא משנה, אבל הוא לוקח אותם הבא, עמוד בשוט הרבים, הנה עובר על איסור הוצאה. ולא רק זה, זה עובדין דחול. עובדין דחול, זה עיקר הספרה שעוזרים. יש היום נכים שהולכים עם כיסא גלגלים, מכל מיני מכונים של מיניהם, וכתוב על זה, פיקוד שבת, כתוב על זה. ונוסעים עם בטריה, יש בזה בעיה. של זלותה דה שבת. בבית יוסף משמע בלכות יום טוב, שאם זה נעשה בשבת עצמה, יש זלותה דה שבת. אם זה מערב שבת, פותקים מים לגינה מערב שבת, ואורך למשקת הדינה, רחיים של מים, עושים רעש הרחיים האלו, תוחנים את החיטים ברחיים, מתי מערב שבת נוזים, ממשיך לתחון גם בשבת. אבל אם זה בשבת עצמה, משמע בית יוסף, יש זלותה דה שבת, יש רק בעיה של עובדים דחול, אז עושים אופניים בשבת בגלל הסיבות האלו, בגלל שזה ברור שזה הוצאה, זה לא גזרה, ברור, גם כן העניין של זלותה דה שבת, גם העניין של עובדים דחול, לכן אנחנו עושים אופניים בשבת, באים האנשים שואלים, תתיר לי לנסוע באופניים בשבת, אם לא, היה אחד בלוס אנג'לס, לפני 30 שנה, שהייתי שם, אומר לי הרב, תתיר לי לנסוע באופניים בשבת, אם לא אני אבוא ברכבת, אם לא אני אבוא ברכב, תתיר לי. אמרתי לו, מה שכותב ספר העקדה, לפני 800 שנה, אחד מהראשונים, כותב, אין רשות לחכם, להתיר אפילו איסור קל שבקלים, כדי שלא יעברו על איסור חמור. אפילו איסור דרבנן ואיסור דאורייתא. צריך להגיד לו, שניהם עשו. זה עשו משום עבדין דחול, עשו משום זלותה דה שבת, וזה עשו משום סיעה ברכב, מדליק אש וכדומה. אבל שניהם עשו. אומר, מי שלא יודע הדבר זה, כתוב ספר העקידה, אין לו חלק ונחלה בתורת אלוקנו. זה אחד מהראשונים כותב את זה. איזה ביטוי חריף. אין לו חלק ונחלה בתורת אלוקנו, אחד שאומר, תעשה את זה. זה פחות חמור. תעשה את זה. אני סיפרתי פעם, לא יודע אם אתם זוכרים, היה אחד מהגבירים הגדולים, עליו השלום, שהיה מחזיק ממש בישיבות פה בארץ בצורה מיוחדת. אבל הוא לא היה כל כך דתי. היה מכבד חכמים, כשהיה מדבר עם רבנים, הוא לא היה מסתכל עליהם בעיניים, מסתכל על הרצפה. היה לו התרגשות וכבוד גדול לחכמים. אבל מסכן, חונך ככה בחוץ לארץ, לא כל כך שומר שבת. הוא מספר, הוא בא פעם לבית של הרב, לפני 40 שנה, אולי יותר, הוא מספר לרב שיש לו נהג, הוא עושה שהרב ייתן לו ברכה. גוי, הביא את הנהג הזה, והרב נתן לו ברכה. ותוך כדי שיחה הוא מספר לו שהוא נותן לו חופש כל יום ראשון, הוא הולך לכנסייה, הוא דתי, נותן לו חופש כל יום ראשון. אז הרב שואל אותו, מה אתה עושה בשבת? והרב, יש לי רישיון. עושים אחרות, אני נוהג. הרב קאב לו, למה אתה עושה ככה? תתן לו חופש, שיסע ביום ראשון, ותן לו יום ראשון, הפוך היה, אתה חופש בשבת, לא ביום ראשון. תן לו ביום ראשון, אתה חופש, תן לו. הרב לא אמר לו שזה מותר. אמירה לגוי שיבות. מותר להגיד לגוי, בוא תיקח אותי בכנסת, תחזיר אותי בכנסת ברכב, ודאי שעשו. הרב לא אמר לו שזה מותר. הוא אמר לו, כאילו עצה, למה אתה אומר שיש לו חופש ביום שבת? אני אמרתי, ספרתי זה לא מדויק, כן? בשבת. תן לו חופש ביום ראשון, תן לו חופש. בצורה כזו, בסדר, הוא שמע על הרב, מה שהרב אמר לו הרב הוא עשה. נתן לו חופש ביום ראשון, שבת, הוא המשיך לנהוג לו. הרב מנע אותו מאיסור של נסיעה בשבת. אבל לא שהתיר לו, היה, כשהרב נבחר לרב ראשי לתל אביב, היה לו שיעור בחור בן יהודה, איחוד שיבת ציון. שיעור לאנשים רופאים, אחר כך המשיך את זה הרב זילברשטיין שבדל החיים. שיעור ככה לאנשים עם רמה. בא שם איזה אחד, שחקן,
ושיקע על הרב. אבא היה בא מועלה של תורה בגיל 46-47, ספול מועלה של תורה, לקחו אותו מיד לרב ראשי. הוא בא שם, שאל אותו, כבוד הרב, אני מנהל בית ספר תיכון דתי. ותיכון דתי זה 50-50, זה לא דתיים אמיתיים. כן? באים שם הבנות עם מיני. אז היה מודה שסמלות קצרות, קראו לזה מיני. ואני נותן להם שיעור בתנ"ך. איך אני יכול להגיד דברי תורה לפני פריצות? לא יראה בך אהבה דבר, כתוב. אולי נציע להם שבוע מכנסיים, זה פחות. מכנסיים, אני לא רואה את הפריצות, נגיד להם. זה לא היה קשור בכלל לשיעור, מה שהרב דיבר. הוא קפץ ודיבר. הרב אפילו לא, כל ששמע אותו, אמר לו, הנה חינמה. לא. למחרת, היה כותרת, אחד העיתונים, אני חושב ידיעות, כתבו שם הכותרת, הרב הראשי איתי מכנסיים לבנות. כתבו שכאילו הרב איתי מכנסיים לבנות. הרב שלח מכתב אז לעורך, אני נפה מכתב הזה נמצא, וכתב לו קצת חריף, איך אתה כותב שאני איתרתי מכנסיים לבנות? זה סור דהורייתא מכנסיים לבנות. מי הולך עם מכנסיים לבנות? מי איזה הולכים? קלינטון, גברת קלינטון, זה חוקתם או תלכו, היא הולכת עם זה. קודם כל יש דיון אם זה דהורייתא, מצד זה, חוקותיהם אותו לכו או לא, יזכיר לעבדי, יש בזה דיון גדול לפוסקים. דבר שני, זה פריצות, דבר שני. לכן זה אסור, אסור דהורייתא, זה לא אסור דרבנן, זה אסור דהורייתא. רק הוא שאל אותי לגבי להגיד דברים שבקדושה. דברים שבקדושה, זה מותר להגיד וזה אסור להגיד. זה מה ששאל אותי, עניתי לו, אבל זה לא מותר. הוא שלח לו מכתב, הוא אפילו לא התייחס לרב. הוא צריך להתייחס לאיזה רב ספרדי, אפילו לא התייחס אפילו לרב. אז זה היה היום, יש כוח פוליטי, אז כן אולי מתייחסים לרב, היו כותבים על איזה עברה, חוזר, אבל שום דבר, לא היו שום דבר. היה חכם אחד גדול, חכם יוסף שרבני, חמיף של חכם בציון, אבא שאול, הוא חשב שהרב איתי מכנסיים לבנות, והיה בועל רחל של עיראק עם חוד דוד יונין, עמד ותקף את הרב בצורה חריפה מאוד. איך הרב מתיר מכנסיים לבנות? זה רב זה, ותקף. הרב שמע את זה, הצטער, שלח לו שליח לך, הוא העריך אותו הרב, הוא תמיד חכם היה. שלח לו שליח, אני חף שלום, לא בכלל, לא איתנו. הוא דיברתי לגבי דברים שבקדושה, איך לומד תנ"ך וזה, הנה, אם מכנסיים, מותר להגיד תנ"ך. לגבי זה דיברתי, להתיר, דבר כזה. הרב עשה השתדלות כמה שיכול, בזמנו, לפרסם, זה 50 שנה, תפשין כפתת, אני מספר לכם, 50 שנה, הסיפור הזה היה. אבל מה, הרב לא עשה גזירה מעצמו, שמה יגידו שעשו, זה איסור, איסור דהורייתא. אתה לא יכול לבוא להתיר דבר קל, מכנסיים, שזה פחות חמור מאשר מיני, בשביל לבוא זה. אין, חכם לא יכול להתיר אפילו דבר קל. אותו דבר גם לגבי אופניים. יבוא אדם ויגיד לך, אני אסע באופניים, אם לא, אני אסע ברכב. תגיד, אדוני, זה אסור וזה אסור, אני לא מתיר לך. אנחנו בעלים על התורה? אנחנו לא בעלים על התורה. טוב, כל זה הסתעפתי כשאמרתי על האופניים, שבן יוסף חיים כותב, שלא גוזרים גזרות מדעתנו בגלל הדבר הזה. יש לו ספר בן ישחי, ידי חיים. שם הוא כותב, שגם בגזרה דומה ממש לגזרת רבותינו, אם לא גזרו על זה, אין לנו לגזור על זה. יש שם איזה דוגמה, יש ספר, זה דוגמה של תורה לשמה, תשובות קצרות, ידי חיים. ויצא בשנים האחרונות, זה יצא. הוא כותב אפילו דבר שדומה ממש לגזרת חכמים, לא גוזרים גזרות מדעתנו. בהר צבי, חזק את הדבר הזה, שאין שום כוח לאף חכם לגזור מדעתנו. אני אומר את זה, יש אחד חכם אחד בבני ברק, שהוא אומר שאצלו בשבעה אין שעון שבת. גזרה שמה ידליק, שמה יחבא, הוא יותר חשוב בכל הפוסקים האלו, הנציב, רבי יצחק אלחנן, הפריטואר, החידה, כל מה שהזכרתי עכשיו, ראשונים ואחרונים, הם לא גוזרים דעתנו, הוא גוזר מדעתנו. ולכן אסור, שעון אסור להשתמש, אם מדליקים אותו, רואים את השעה, אבל אם מסביבים אז רואים תאריך, אז אם רואים משהו אחר רואים, או מחשב שרואים, אין את זה כבר היום. בדור הקודם היה, לפני 30 שנה, היה דבר כזה. הוא גוזר, שאסור. אסור לקרוא בדפים של הגאות. שמא ייקח עת ויתקן. עושים כל מיני גזרות, זה לא דרך נכונה. תראו כל הפוסקים שלנו, כולם קודמים שזה מותר. אותו דבר גם לגבי סופגניה עם חלב. מה אתה גוזר? שמא יאכל את הסופגניה תוך 6 שעות לבשר, או ברוחה בשרית, לא גוזרים גזרות מדעתנו. שקדי מרק, שעושים את זה מקמח מצה, יכולים לעשות את זה רגיל, בצורה רגילה, מרובעת. הכנסנו לרבנות עכשיו, עשינו הוראה, שינויים. יש כמה שלוש ימים לקנינו. אני אמרתי לחמניות שעושים מקמח מצה, זה לא מגיע בשקית ניילון, זה מגיע בתפזורת. טוב, שעשו לזה שינויים, מה שרוצים שעשו. עשו משולש, עשו מה שרוצים. אבל בשקדי מרק, במבה, פיסלי, כל הדברים שמגיעים סגור, יש לך על הניילון,
אמרתי שעשו מדבקה כזו, פס כזה, ויכתבו, כשר לפסח, קמח מצה. כתבו ככה, בגדול יכתבו. וכן על קופסה, זה מגיע בקופסאות, שקיות קטנות, בקופסה גדולה של קרטון. יש במדבקה שכתבו, כשר לפסח, קמח מצה. זה ההנחיה שלנו לרבנות, גם היבוא, כל המוצרי יבוא שמגיעים מחוץ לארץ. עכשיו עשינו הנחיה חדשה, כמה סמכו על זה, לא. אחד, תראו, הרבנים הראשיים, זה לא דבר חדש. בזמן הרן, הרב חשב על זה, היו עושים דברים כאלו, עוגות לפסח, כל מיני שקני מרק עושים לפסח, זה לא דבר חדש, זה כמה עשרות שנים. אף אחד לא חשב על זה. לא מרן, שהיה ראשון לציון, לא הרב מרדכי אליהו, שהיה ראשון לציון, ולא הרב בקשי דורון, אף אחד לא חשב. שבוא נעשה איזה בידור, נעשה איזה צורה חיים ושולשת, לא חשבו על זה. אדם רוצה להחמיר, שיחמיר במידות, בבקשה, אדם לחברו, שבזה יחמיר. למה להחמיר בדברים כאלו שאין צורך להחמיר? תראו מה אומר החזוניש, תשמעו אותו, באגרות. ומי לא שמע מרבותיו, כי אנו דור יתום. ואין אנו רואים כלל לתקן תקנות ולגזור גזרות, שצריך לזה גדלות בתורה במידה מופלאה. ואנחנו ירדנו פלאים ודיוטים אנחנו, ואיך נעיז פנינו לגזור גזרות בדעתנו. גאון עולם כמו החזון איש, הוא כותב שהוא לא גוזר גזרות בדעתו. מה אנחנו? דיוטים אנחנו. היה איזה חכם אחד בחוץ לארץ, עשה חתימות של כמה רבני קהילות, שמי שמקדש אישה, שלא ברשו בית הדין, הפקיעים לו רבנן לקדושין מיני. זאת אומרת, היא לא מקודשת. היה עדים קשרים, עשה, מה? לא מקודשת. וחם אחותה אם מתקבל קדושין עם מישהו אחר, קודשת לשני. אתה לא חושש לקדושים הראשונים? לא, תקנה. הפקיעים לו רבנן. מה תקנה? תראה מה אומר החזוניש. אין אנו רואים כלל לתקן תקנות. אתה יותר גדול מהחזוניש? מאיפה יש לך כוח? החתים כמה רבנים קטנים, ככה באמריקה, כמה רבנים קטנים החתים, ועשה תקנה. אני כעסתי עליו. שלחתי להגיד לו, מה אתה עושה תקנות כאלו? אתה מכשיל את הרבים, אחר מחותם מתקבל קידושין, או תלך תתחתן עם מישהו אחר, יש איש. בנים שלה יהיו בנים ממזרים, השם הרחם, אתה יודע מה שאתה עושה. מה אתם, מאיפה הכוח שלך תקן? מרן עשה תקנה כזו? מי לנו גדול ממרן? כל גדולי הדור שהיו בדור האחרון, הרב שחר, הרב סטייפלר, החזוניש, הרב מצ'יבין, כל גדולי הדור שהיו בדור האחרון, מישהו מחשב את דבר כזה, תקנה כזו? יש סוג של אדם גאווה, הוא מתקן תקנות, עושה תקנות, שיראה מה שכתב החזוניש. זאת אומרת, אותו דבר לגבי הגזרות, שפתאום אדם בא וגוזר גזרות, צריך בידול. ולכן הלכה לא צריך, אני מסקנה, מותר לעשות ספגניות עם חלב בלי שום שינוי צורה. בחנות מורים לו, זה ספגניה חלבית, זה ספגניה רגילה. בספגניות עושים את זה עם ריבה. הריבה בדרך כלל זה מבושל, מגיע לנו מבושל. אדם בשבת רוצה לקחת ספגניה ונשים אותה על הפלטה, לחמם אותה, שיהיה יותר טעים. מחמם גם את הריבה. גם זה מתחמים. כותב הרב שלמה זמן אוירבך, על פי מנחת כהן, זרע המת, המרשם ועוד אחרונים, הולכים אחרי הרוב. מה הרוב? הרוב זה יבש, ספגניה. לכן, אם ריבה בפנים, זה בטל ברוב. אבל אני שמעתי שבשנים האחרונות, מערבים בריבה גם מים מהברז. רוצים לחסוך ריבה, שלא יהיה סמיך מדי, כל מיני סיבות, מערבים בזה מים. אם יש בזה מים, מה שייך להגיד בזה רוב? מה זה רוב? יש לך מעט מים בפנים. ממילא צריך לאסור. מה שכתוב בירקות יוסף, שמותר לקחת סופגניה, גם בחזון עובדיה, מותר לקחת חזון סופגניה, ולשים את זה על הפלטה ולחמם, כוחים אחרי הרוב, הרב דיבר בריבה לבד, שמבושלת לפני כן. אין בישול אחר בישול, לוחים אחרי הרוב. הוא דיבר על מים. הרב לא ידע שעושים בזה מים. היום, בשנים האחרונות, שמעתי שכמעט כולם ככה עושים. עושים את זה יחד עם מים, צריך לשים לב. לא לשים את זה על הפלטה, שאז זה בא לידי בישול. אחד ראיתי שכתב באיזה קובץ, כמה סיבות להתיר. וקודם כל, זה פסיק ראשי, דבר שלא מתכוון. לא מתכוון לזה, מתכוון לריבה, לא מתכוון למעט מים. אבל מודה רבי שמעון, בפסיק ראשי ולא ימות, הוא מתיר דבר שלא מתכוון רבי שמעון. מודה רבי שמעון, פסיק ראשי שזה אסור. כאן זה פסיק ראשי, ברגע ששם את זה על הפלטה, פסיק ראשי שהמעט מים שיש שם, זה מתבשל. עוד אחד רצה להתיר פעם מצד חצי שיעור. הוא אומר, כמה שמים מים? קצת מים, אז זה חצי שיעור. ידוע שדעת החכם צבי, וגם הגאון השגת אריה, שחצי שיעור בשבת, אין בזה איסור. אולי זה רבנן, אבל אין בזה איסור. הם טוענים, חצי שיעור שייך בחזה להצטרופה, באיסור חפצה, חמץ ופסח.
נבלה, טריפה, דג טמא, חצי שיעור אסור מן התורה. מה שאין כן באיסור גברה, שבת, כל האיסורים באיסור גברה. באיסור גברה, בזה לא אסור חכמים. זה אומר חכם צבי, הוא אומר את זה גם כן לשגת אריה. אבל המשנה למלך כותב מפורש, לא כך. כך המשמעות של המשנה ברורה, בהתחלה סימן שינות ח', תראו שם בהתחלה, סיף קטן ב', כמדומני, משמע שהוא עושר, לא כמו הגאון החכם צבי. מרן, בספרים שלו, הוא צירף את הסברה של החכם צבי כצירוף להקל. לגבי המחתה לחל, למשל, לאדם זקן או תינוק שיעשה לכלוך, ואז רוצים לקחת ממחתה לחל ולעשות לקנח בנחת. אף כתב להקל. כמה צירופים הוא כתב? אחד הצירופים, כמה יצא מים, הוא סוחט את המחתה לחל. הוא לא מתכוון לסחוט, אבל זה פסיק רשש, זה נסחט. כמה יוצא? יוצא מעט. אין בו כדי לסוח את האצבע הקטנה. ממילא זה חצי שיעור. חצי שיעור, חכם צבי כותב שאין בזה איסור בשבת. הרב צירף את החכם צבי. לא ראינו מקומות מפורש שהרב שמח על זה לבד. כותב הרב לגבי בהליכות עולם, אדם שלקח שערה אחת, אומר שצירף סברה של החכם צבי, שזה חצי שיעור. אבל שם יש עוד סברה. כל המלאכה שתולש זה בשני שערות. כמו שאני אומר לגבי כותב, אני כותב א' ב', אב. כתבתי מילה, זה המלאכה. כתבתי א', זה כבר לא חצי שיעור. זה למחה לא נקרא מלאכה. כל מלאכת תוצאה, אני עוקר ואני מניח. אם אני עוקר לבד, מניח לבד, זה בכלל לא מלאכה. אז לא בגדר חצי שיעור. כי רצו להביא ראיה משם. מי שעוקר ולא מניח, מניח ולא עוקר, כתוב שזה עשו מדרבנן. הנה משמע שעשו. לא, זה לא ראיה בכלל. למה? כי שם זה בכלל לא נקרא מלאכה. המלאכה נקראת עוקר ומניח. בכן זה הדרך, שתי אותיות. שתי תפירות, אדם תופר שתי תפירות, זה נקרא מלאכה. פחות מזה לא, וכן מוחק, וכן על זה הדרך. זה גדר אחר לגמרי. מה שמשמע מהפוסקים, שחצי שיעור אנחנו מצפים את זה רק בצור סניף. טוב, תגיד פה שיש מים קצת בסופגניה, בריבה, וזה חצי שיעור. קודם כל, מי אמר שזה חצי שיעור? אתה יודע כמה מים שמו בזה? אני לא בטוח שזה חצי שיעור. גם אם דומה כך, לא עושים סתם כמו חכם צבי. עוד אחד קטן. עוד אחד כתב, לדו מצד מצטמק ורע לו. יש קצת מים, מים מצטמק ורע לו. איזה, זה טעות, מחינה בכבודו. מצטמק ורע לו מדבר בישול אחר בישול, לא בישול ראשוני. פה זה בישול ראשוני, ועוד, מצטמק ורע לו מים לבד. זה הגמרא דיברה, מים לבד, פעם שנייה מצטמק ורע לו. אבל כאן זה מים יחד עם ריבה, מה שייך בזה מצטמק ורע לו. כותב המנחת כהן, לפני 400 שנה, כמעט, פחות, קצת פחות, 400 שנה, כותב, אנחנו לא בקיאים בתבשילים, מה נקרא מצטמק ויפה לו, מה נקרא מצטמק ורע לו. אנחנו לא בקיאים. אתה תגיד שזה נקרא מצטמק ורע לו, בפרט שפה זה בישול ראשוני, המעט מים האלו. לכן מאוד קשה להקל בדבר הזה. למרות שראיתי כמה אחדים שכתבו כל מיני סברות, עוד סברה ועוד סברה להקל, מצמק מרע לא הולכים, או הולכים אחרי הרוב. כתוב, מותר אדם לקחת מזרון, מיטה, יחד עם מישהו חי, ולהרים אותו, הכפיים מסעונך. מותר, למה? חי נוסע עצמו. מה עם המזרון? זה בטל ברוב. הוא שמן, הוא הרוב, זה בטל ברוב. לכן זה מותר. אומר הרב פרנק, בהר צבי, גם אותו משמעות של האגליטל, לכן בתבשיל הולכים אחרי הרוב. הרוב יבש, מקילים. קצת מים, מבושנים מאתמול, מרותם, מותר. למה הולכים אחרי הרוב? מה המקור שלהם? מהמשנה שאמרתי עכשיו. אבל זה לא הטעם היחידי, השולחים אחרי הרוב. יש שם כמה טעמים אחרים. או מצמק ורע לו, שזה נאמר בשול אחר בשול, דווקא זה נאמר. או פסיק רשת לא אכפת לה, עכשיו לא הזמן להחיב את זה. אבל יש טעמים אחרים. כל אחד יסתכל לראה בילקוט יוסף, שבת כרך א', בסימן רש נ' ג'. שם הרבה עמודים, היה אחד ברדיו דיבר, לא, צריך שיהיה כל יבש, אורז, שניצל, זה מותר. מה שאיקן קצת רותם, אסור. הוא לקח את דעת הרב, כך הוא אמר. שיקרא ילקוט יוסף. שיקרא ילקוט יוסף, יראה שם בעריכות רבה מאוד. שם כמה עמודים על זה, זה לא עמוד אחד או שתיים. יש שם כמה הרבה עמודים על זה, ושם הוכחנו בטוב טעם, בספרות הוכחנו. גם בספרות זה גם מפוסקים. כך כותב מלחד כהן, כך כותב זרע האמת, כך כותב הגאון אמר שם, כך כותב פרי מגדים, פורש, כך כותב הרב חידה, נער שלום וינטורה, שם חדש, ארץ חיים סיטאון, אמר שם, להקת פוסקים כותבים שוכים אחרי הרוב. הוכחים אחרי הרוב בבישול שני. זה מה שהתבשל, הולכים אחרי הרוב. אם יש קצת מים, לא. יש שם מקום, אבל אולי נצדד להקל, נשים את הסופגניה על הפלטה, ויעמוד ליד זה, שזה רק קצת יתחמם.
ואז הריבה בפנים עם המים לא יגיע לצלות בו. זה מותר. אבל זה ביטור תורה, לעמוד עד הפלטה. ייקח את הלכות יוסף, ילמד את גמר הלכות, ילמד, עד שיתחמם קצת. מה אתה אומר? אולי הוא ישכח, יש למטה מקורות, יפלפל, ישים להם וזה יגיע לצלות בו. לא גוזרים על דבר כזה. בשול ראשוני גוזרים, לא בשול אחר בשול. כמובן בלוויית חן מבוא הדבר הזה. זה אפשר להקל. לקחת צפגניה, לשים אותה על הפלטה בשבת חנוכה, שזה יתחמם, מגיע קצת פושר ונוציא את זה, זה אנחנו מתירים. יש תערובת של מים? גם כן, מותר. מה שאין כן, להסיר את זה שם סתם וללכת, וחשוב שזה יבוא לדעת צלד את בו, צריך להחמיר בדבר הזה מצד שזה בישול ראשוני. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. מחנה בן הקשה אומר. גדל והתגדל שמי רבה ועל מה דיבר הגירותי והמליך מנחותי ועצמח מורגני וקרב משיחי וחי יכולנו ביום יכולנו חי יכולנו ישראל בעברה וזמן קריב ואינו אמן ישו מי רבה וברך על המולה והמליה יתברך ואיש הבא מתבא מתרומה מתנסה ותדל ותחלי ותדל שמי דקוצה בריחום ועד אמן גבוה ברכתה שירת השבעת ונחמת אדם ירם בעלמה ואימרו אמן על ישראל והרבן אמן תמיד ומקור תמיד ותמיד ונעסקים ברזק ותשתדי ביתה תמיד ובכל אתה ואתר אילן אהל חמרון חינה וחיסה ורחמי מקודם הרי שמיה והרעה ואימרו אמן יש למה רבה מן שמיה חיים וסבא וישוע ונחמה ושסבא ובאולה וסחליך פרה ורבע מעצר אלן אהל חלמה ישראל ואימרו אמן עושה שלום עם רומם וברחמה ועשה שלום עלינו עם כל עמו ישראל ואמרו אמן. מי שברך אבותינו הקדושים אברהם יצחק ויעקב משה רבנו דוד ושלמה הוא יברך בשמו ויגדל את כל הקהל הקדוש הזה, אלו שנמצאים כאן, אלו שומעים את השיעור דרך תחנות הלוויין, דרך רדיו קול חי, דרך רדיו מורשת, דרך בית יצחק, דרך המלך מכד העלמה יברך אתכון ויזכר אתכון ושמע בקוצר אתכון כל שתפנו תזכירו ותצליחו איכות ימים ושנים אמן כן ירצו אומר לקדוש ברוך הוא ליה יעקב עושה דחם ויכול בגד ללבוש אומר לו אני אנוכי עמך אנוכי יחד איתך על הכסח ותאכל שתי הכל על כך שבני לא תאכל לחם תאכל בשר תאכל שישליק תאכל שוורמה הכל חשבוני מה אתה רוצה זהו, שכרם של צדיקים פירותיהם בעולם הזה, וכן לקיים את העולם הבא. איזה מעלה יש לעקב אבינו שם. הזורעים בדמעה, בלעיני יקצור. מי שטורח שלימוד התורה, מי שיגיע בלימוד התורה, שם בלעיני יקצור, שם קוצר. מראים לו מה שהוא עשה שם, אדם שהוא עושה פה מצוות מעשים טובים, כל זה עולה לריח ניחוח לקדוש ברוך הוא. איזה פרחים, איזה שושנים, אתה רע שאתה לא מחתן אותו, מאתרים אותו, וכל זה מכין לעצמו לדרך. זה יעקב אבינו. איך מחיס אותו מן הצדיקים? באיזה שמחה, איזה תענוג יש לו יעקב אבינו עליו שלו. מי יזכה לחזות פניו של יעקב אבינו? פניו, אומרת הגמרא, מעין צורת דיוקנו של אדם הראשון. שהוא יציל כפיו של הקדוש ברוך הוא. דמות יפי תואר ביותר. כך היה יעקב אבינו. מי שיזכה אחרי אורך ימים ושנים, זה לא תסתכל יעקב אבינו. זה תלוי, אם הוא עמוד התורה, היה יעקב אבינו. אם הוא גם כן שוקד בתורה, יכול להיות שיזכה. יכול להיות. אבל אם לא לומד תורה, אם לא עסק בתורה כל כך בהתמדה, מראש שזה יהיה חלום שיראה את יעקב אבינו. לא את יעקב אבינו, זה זכות מיוחדת. נחזור, אמרנו על הלכות בית הכנסת, מעט נדבר. קודם כל נגמור את הלכות הערבית.
זאת הברית, אחד שאמר, ברוך את השם, שבת עמו ישראל, לעד, עוני אחר עצמו, אמן. הגברה, מסכת ברכות, דב מבב. תן יחדה, עוני אמן אחר ברכותיו, אחרי זה משובח. ותן הידה, אחרי זה מגונה, לקשה. כאן אחר ברכות הרבה, כאן אחר ברכה אחת. אם אומר ברכה אחת, לא יעני אחר עצמו, אמן. אחרים יענו אמן. הוא לא יענה על עצמו אמן. זה מגונה אם הוא יענה אמן. הוא חונג והוא פותר, הוא אומר ברכה, הוא אומר אמן. אבל כשהוא אומר הרבה ברכות, בסיום הברכות, עונה אמן. כגון למשל, שומעת עמו ישראל לעד אמן. לפני כן יש שתי ברכות. יש בגעד ישראל, וגם כן לפני קראת שמה יש עוד שני ברכות. אוהבת עמו ישראל, יש גם כן מערב ערבים, ובא ברכות בסך הכל. בסוף בסיום הברכות, הוא אומר אמן. או שלוש ברכות של ברכת המזון, סיימי התורה. סיומה, בונה ירושלים, אמן. או 19 ברכות של עמידה. הוא אומר את עמו ישראל בשלום, אמן. הוא אומר אחר עצמו, אמן. כשיש הרבה ברכות, עונה אמן. והוא עודין אחר ההפטרה, יש עונה מפטיר בשבת או בימתו, יש כמה ברכות. סיום ההפטרה, עונה, ואתה מקדש ששבת, אמן. אומר לך עצמו, אמן. או בימתו, ושל הזמנים, אמן. כשיש הרבה ברכות, עונה אמן. אומר אחריהם, אמן. הוא אומר רק ברכה אחת, עונה אמן. לכן, אנחנו אומרים, גם ביסוף ישתבח, מאחר חי עונמים, אמן. עונה אמן אחר עצמנו. יש שתי ברכות. הזמירות לא הפסק. ישתבח, היא ברכה סמוכה לחברתה, לברכת ברוך שאמר. ברוך שאמר, לפני הזמירות, ישתבח אחר הזמירות, ויחד שניהם שניים, אז זה אומר אמן. וגם כן, בערבית, שבת עמו ישראל לעד, אמן, אומר אחר עצמו, אמן. ואם מקדים לפני החזן, ואחר כך החזן גמר, שבת עמו ישראל לעד, עוני אחריו, אמן. אחרי החזן, עוני אמן. או ששמע שמה, איזה ברכה. איזה ברכה שלי יהיה. ושוב, ברכה זה ברכה. עוני אחריו אמן. אמן, זה ברכות מפסיקים, בין שבת עמו ישראל לעד אמן, שנשמע בין גאולת התפילה של ערבית, לא כל כך חמורה כמו גאולת התפילה של בוקר. עובדה היא, עונים קדיש. בערבית, אחרי שבת עמו ישראל לעד אמן, אומר חזן קדיש. בבוקר, לא אומרים אמן. למה? הגאולה הייתה בבוקר. גאולת ישראל, מחרות ישראל עשו יושב ביד רמה. כשאמר לו פרעון עם משה רבנו, קומו וסעו בתוך עמי. ובכי אנחנו גנבים שנעשה בחצי הלילה, כל בישראל, ביד רמה. וקם בבוקר. מחרות הפסח, יסעו בני ישראל ביד רמה, נעני כל בישראל. אחרי כבר שגאולה בבוקר, צריך לסבור גאולה לתפילה. ובערב, הייתה פקידה בעלמה. ידעו שהם יוצאים. לכן, אומרים גאד ישראל, אבל מפסיקים באשכיבנו, מפסיקים בקדיש, כי לכן אין חובה לסמוך גאולת התפילה בערבית, ופוסק אפילו בשביל אמן לברכות, פוסק. אין בזה אסור. זה מפורש בשבת הרשב"א. צריך לשאול לפני חצות לילה, יברך אותה בשם המלכות. לא כמו אלה שאומרים אותם בלי שם המלכות. יש סידורים של הבבלים, תפילת ישרים, סגרו, עשו מסגר סביב לשם אלוקינו מלך העולם, כדי שיגידו את זה בלי שם מלכות. וזה טעות, נכון, בשם מלכות, זה ברכה שיש בידו עולם לברך אותה. למה יפסיד ברכה? כתוב בגמרא בשם מלכות, הריף, הרמב״ם. מלכות, סתם מפסיד ברכה. יש ספר עמק יהושע, כתוב שמה, בשם החוזה מלובנין. מוטב שאדם יברך בכל יום ברכת המפי בשם המלכות. ואפילו ידבר אחרי זה. יפסיק לדבור. ופעם אחת יגיד בלי שם המלכות, לא שווה כל הדברים האלה. שאני חסידות, בשביל שאולי יצטרכו להפסיק בין המפיד ובין השינה. ומה זה, זה, וכי אסור להפסיק, זה ברכת השבח. זה לא ברכת הנאה. רבותינו תקנו ברכה על השינה,
שלפני שאדם שלך לישון, וכי בידו שאדם לישון, לפעמים נהיה בידו לישון. תוספות שואלים, בסוכה אנחנו מברכים. הכל אכילה, הכל סעודה, מברכים שקדושה מחזור שם ושם בסוכה. למה רק כשאתה הולך לישון, הלשינה יותר חמורה מהאכילה. למה רק כשאתה הולך לישון, לא מברך שקדושה ושם בסוכה. תוספות שואלים, השינה לא בידו של האדם. אכילה בידו. הוא רעב, הוא לא מרגיש, יכול לאכול, אוכל. אבל שינה לא בידו של האדם. לפעמים צפח לו השינה. לכן לא צריך לנו חכמים בלכה. כי איך תקנו חכמים מפיחה ולשינה על העיניי? ולא תבוא לשינה. זה ברכת השבע, מנהגו של העולם. מנהג העולם ככה. אם בא לשינה, לא בא לשינה, לא כלום. אם לא נתן, לא עקב. כך כתבו התוספות. כך כתבו הראשונים. יוסף בברכת אברהם. גם כשאומר, חובה לברך ברכה הזו בשבע מלכות. מי שלא אומר את זה, אני לא שיענש, שם יענישו אותו. יש אנשים, רואים כל מיני הזיות, כל מיני חנוות רעים, כל מיני דברים. באים אצלי ככה רועדים, מה יש לכם? חנוות רעים, מה יהיה סוף? כל ידע ככה, כל ידע ככה. פעם רואה שטופה, מהגג על הארץ, וואו, פקע, נעשה. פעם עושים לו לוויה, יושב, יושב, תל אביוב, כל העיניים עושים צורות כאלה. אז אני עובד להם, אתה אומר ברכת המפיל, וכאלה, ועבד מי שם מלכות. כל ברכה, שבע שם מלכות, לא ברכה. תגיד אותה בשבע מלכות, ואז יהיה בסדר. הלך ולא חזר, נגמר, חלס, אמר זה בשם מלכות, עוד לא ראה חלומות כאלה. לא חלומות רעים ולא שום דבר. זה, הגמרא אומרת, ישירים, אוהבים לשחק בבני אדם. אין להם עבודה, שדים. מה, איזה עבודה יש להם? כן? באים לסלסל, יאללה, נשחק עליו. עושים לו, פעם מפילים אותו, פעם עונים אותו, עונים ויורדים בו, פעם עושים לו, כל מיני דברים. מסכן. זה, הולך לשאול אדם לישון, לישון, עייף, נושא לנוח. בלילה יש, עושים לו צרות כאלה, קם בבוקר, חתוך של חתיכות. לא ישן, איזה שינה. זה שינה זה? אתה צריך אדם, נאמר, ברכות שתקנו רבותינו, שם כתוב, עד הבינוני חנומות רעים, ודברים רעים. כך כתוב באמצע הברכה הזאת. זה מתאים לה, בכל מיני הזיות כאלה, בכל מיני חנומות כאלה. היה אדם אחד, יעשת עניות. הוא היה חנומות רעים, הוא בא לעשות ענית. כל יום. עד יום אחד אמרת, שיש כוחי. כל לילה אני עושה את זה, כל יום אני עושה את הענית. זה לא היה לי חלום כזה, לא היה זה שהיה לי חלום כזה. אמרתי לו, אתה אומר לך מחדם הפין? אמרתי, אני אומר מחדם הפין. אף אחד לא אחרי לא. אמרתי לו, היום ראית חלום? אמרתי, כן, ראיתי חלום רע. אל תתענה, תשב עכשיו תאכל. אמרתי, תענית חלום, תותן חלום, תאכל. תעשה אכילת חלום. כן. אחד, בלילה, זה כבר, בלילה השני לא ראה עוד חלומות. השדים האלה ראו שהוא חושש כל כך הרבה להם, ועשו לו תענית, נשאיר, נעשה כל ידע דבר עשו לו, זה זמון טוב, קניינט יפה, זה כל ידע דבר עשו לו. אבל ראו שלא תחשב בהם, הלך לאחד, שתה וסבא ונשאיר, עזבו אותו, נלך קצת משהו אחר. עזבו אותו. הייתי הולך ללמוד בסטופיוף, שבת סופיוף, יום שישי. כל יום שישי. בא איזה בוחרי אחד, מטריד אותי והחלומות שלו. כך חלמתי וכך חלמתי וכך חלמתי. החלומות שם ידברו, כל זה שטויות, כל זה עבדים. לא שמעתי חלומות. נחזור לעניין. אחרי אחת הפינה אמרנו שנתחיל לדבר לרחוב בית הכנסת. בית הכנסת אסור לישון בה, לא שינת קבע ולא שינת ערי. זה מקום קדוש, מקום השראת שכינה. כל שכן שאסור לסוגח שמה, שיחה בטלה. מדבר עם חברו, על מסחר, על דברים בטלים. אסור, אומר הזוהר הקדוש. מד משתעה בבית קדישתא, לית לחולקה בלהד ישראל. מי שמדבר בבית הכנסת, אין לו חלק באלוהי ישראל. זאת אומרת שהוא לא מתחשב בשכינה, מזלזל בשכינה, שורה בית המקדש. זה דבר חמור, חמור מאוד,
שבן אדם מדבר בבית הכנסת. מוטב שאדם לא יבוא בכלל לבית כנסת, פרד בבית, ולא יבוא לבית כנסת לדבר. יש קהילות, אני יודע, שהתפללתי על הנשמה, לצערנו הרב. בין לחש לחזרה, אי אפשר. תקף, גומרים לחש, מתחילים לדבר. בטבקה, הארץ לכולם. איך הוא? בית כנסת. בין לחש לחזרה, תפללת לחש. יאמרו, רעש גדול. היה רבי רפאל נדב, חזן עולמי, זה היה אין כמוהו, בספרדים אין אחד כמוהו. היה מתפלל. מתחיל לשמוע קול חי, איזה נגינות, איזה קול נעים, ממש ענוג. והם כל אחד, מדברים, כל אחד יש מעבירו. אז הוא נמאס לו. מגיע שם באיזה מקום, אלוהי ראשונים ואחרונים, פסק שם. רק שיהיה שקט. שתקו דקה אחת, הוא התחיל בשביל האחרונים, עוד פעם. כל אחד מדבר על חברו. באמצע התפילה איך לדבר. כושקה שלו, אפילו בזה שעת, שלוש לא משעת תפילה, אסור לדבר. כושקה באמצע התפילה. לענוש יענש הבן אדם הזה. מענשים אותו בשמיים. אלא שתבע שמו ערך הפיים, אפילו רשעים. מה ערך הפעם? פעם יבוא, פתאום יבוא עדו. פתאה יישבר ואין מרפא. ידע שמדבר בבית הכנסת. וכל שכן, באמצע התפילה. ברוך השם, תלוש לילד ברך, פה לא ראינו מחזים כאלה. בירושלים למשל, או בארץ ישראל בכלל, הספרדים נוהגים בשקט. שקט נמרץ. לא מדברים מילה אחת. פרינים יפה, אין שם אין פרץ ואין נוצאת ואין צבחה. כולם מקשיבים בתפילה. יושבת בגנים, חברים מקשיבים לקולך השמעיני. שומעים רק קולות של התפילה, לא יותר מזה. ברוך השם, בארץ ישראל לא עשו את זה. בחוץ לארץ זה שם מכה נוראה. מדברים, מדברים, כל הזמן מדברים. נכון שאמרתי עם דרשה, יחדתי לזה דרשה מיוחדת. אני אולי 10 פעמים הייתי בניו יורק. מעולם בקשתי להם פרוטה אחת. דברתי להם רק מוסר, רק דברי תורה. היו נהנים, היו שמחים. שומעים אותה שעה, טוב. אבל אחר כך יש צירה רע, משכיח אותם. מכה על המסע שלהם, שוכחים את הכל. ועוד פעם מתחילים לדבר. נהיה להם מחלה, מחלה כזאת, מחלה שדברת. מדברים, מדברים הרבה. לא מסעתי את הגוף טוב, אלא שתיקה, אפילו בענמה, כל שכן בבית כנסת. אסור לשוחח. בבית המדרש, על אחת כמה וכמה. לומדים שם רק תורה. קדושת בית המדרש, גדולה עם קדושת בית הכנסת. יותר גדולה. מענתה יותר עליון. אם רוצים להפוך בית כנסת, לעשות אותו בית מדרש, מותר. למה מענים בקודש? ואם בית המדרש יש לעשות בית כנסת, אסור. למה? אין מורידים. אתה מוריד מקדושה חמורה לקדושה קדושה. אין מורידים מקדושה חמורה לקדושה קדושה. בית כנסת, בערך בית המדרש, בית המדרש עלית על כולנה. ותלמוד תורה כנגד כולם. מיועד למען תלמוד תורה. מה מיועד בית המדרש? בשביל ללמוד תורה. בית הכנסת מיועד לתפילה. תפילה נקרא שמה בגמרא, חיי שעה. תפלל הקדוש ברוך הוא שייתן לה חוכמה בינה ודעת, שייתן לה רופאה שלמה, שייתן לה פרנסה טובה, זה כל זה חיי שעה. תורה זה חיי עולם. חיי עולם אתה בתוכנו, זה התורה. לכן, בית המדרש מעלתו קדושתו יותר חמורה. ובזירה שאלו אותו תלמידיו, למה ארכת הימים? אמר, מימיי לא ישנתי בבית המדרש. לא שנת קבע ולא שנת עריי. מה החידוש? אמרו שאסור. אסור לבית הכנסת. בבית המדרש, בשיט תלמידי חכמים עצמם, שעומדים בבית המדרש, הטילו להם חכמים כמה דברים בדוחק, כדי שלא יהיה בתור תורה. אם ילך לבית שלו, עד שילך, עד שיבוא, זה דרך, זה חבל, חבל על הזמן. בבית המדרש,
הוא נשמה, לוקח לו איזה פנה, לוקח איזה כסס, שען עליו, וזה נח. והוא יושב אחר כך לומד. למה היית רוצה מהתורה? לכן מותר לו. ברבנן, כמו הבית שלהם. מותר לאכול, מותר לשתות. לחכמים, מותר. לאכול לשתות. לזרים, אסור. זה בית המדרש. קודש שתוך המורה, יושב בית הכנסת. כמו שלא עושים, שלא אוכלים אחלה בשתייה בבית הכנסת, כך לא אוכלים ושותים בבית המדרש. אבל ראשית למנחים עצמם, זה כמו הבית שלהם. הם שם לומדים, שם במקום קבוע כמה. כדי שלא תמצאו בתורה, לא חכמים לצורך להתיר להם לאכול ולשתות ולישון שם. כמו הבית שלהם. כדי שלא תמצאו בתורה. כן, לכן צריך לזהר בקדושת בית המדרש. אם אדם רוצה לקרוא לחברו, יותר להיכנס בית המדרש, רוצה לקרוא לחברו, לדבר אותו בחוץ, לדבר אותו בחוץ. אבל כשהוא רוצה להיכנס, לא יישב ככה וככה, נכנס בשביל לקרוא את חברו. בחינם, אלא יושב, יקרא מזמור אחת תהילים, ואחר כך קרא את חברו. כאילו הוא נכנס, לא בשביל לקרוא את חברו, הוא נכנס בשביל לקרוא שם ספר תהילים. קורא מזמור אחד, שני מזמורים, כמה שיכול. אחר כך קורא את חברו, יש לי דבר לדבר איתך, נשאים בחוץ ומדברים. בפנים, אסור לדבר כלום. הגמרא אומרת, רבינה ורבחה, היו הולכים. היו מדברים דברי תורה, הולכים לדבר תלמידי חכמים, דברים דברי תורה. פתאום קפץ עליהם מבול, זרם של מטר. באו ונכנסו לבית הכנסת. אמרו, נכנסו לבית הכנסת, לא בשביל להתנצל מהמטר, אלא בשביל שצריכים, כשאומרים דבר ההלכה, צריך אדם להתבונן יפה מה שהוא מדבר, מה שהוא מסיק. בעיה צידותה, כי היא עומד להסתנה. צריך צידות הדעת בשביל לפסוק הלכה. ואם זה, זה, זה מבול כזה, זה לא, אני לא יכול להתיישב כדי לומר ההלכה למעשה. לכן נכנסנו לבית המדרש בשביל לומר את ההלכה. לא באנו בשביל המטר, אם לא היינו לומדים תורה, לא היינו צריכים להתכנס בכנסת. היה אסור לנו להתכנס בכנסת בשביל להתנשא מהמטר. זה באמת מעשה בשביל להתנשא מהמטר. אבל נכנסנו פה בשביל שהייתה התורה, ההלכה שאנחנו מדברים עליה, צריך שיידות הדעת, צריך לשוב הדעת, לסוק הלכה למעשה. וזה לא נוכל לעשות. כשיש לך תרדה ותרדים אותנו במטר, לכן נכנס לבית המדרש. בזה נבין מה חומרת הדבר. אדם הולך, תקבל גשם שוטף על ראשו. אסור לו להיכנס לבית הכנסת. אין נכנסים בהם, לא בחמה מפני חמה, לא בגשמים מפני גשמים. אבל אם נכנס בשביל ללמוד תורה, מותר. ייכנס ויושב וילמד. אז יש לו, צריך שוב הדעת. זה אפשר בגשם כזה, זה מבול, ויושב ויכוון לאמיתה של תורה, איך אפשר? נכון תרוד, לבוא בנעמו. וזה נבין מה הערך בית הכנסת, מה הערך בית המדרש, כמה שצריכים להיזהר. השם ילחם לכם ואתם תחרישון. אחד המפרשים כותב, מתי השם ילחם מלחמה של ישראל, יפרע מהגויים שמסערים את ישראל, השם ילחם לכם, בתנאי, ואתם תחרישון. אתם נמצאים בבית הכנסת, שום מילה. ובבית המדרש, כל שכן. לא לדבר שום מילה. למה? בכל דבר, כבר שאנחנו פאר בעם ישראל. ישראל יושב בחיית פאר. מנעים מצוות קרמון. זה קריש שביך מנעים מצוות קרמון. אז לכן, אין מקום פתחופי לקטק על ישראל. אבל דבר אחד יש, שהגויים אומרים, כשנכנסים לכנסייה שלהם, שום הגל הם עושים מפיהם, לא מעיזים. יש להם מראת כבוד בכנסייה שלהם. אם ישראל לא נוהגים ככה, יש מקום פתחופי למקטרק. ומה שעולם, זה מה הם עושים? אלה, אפילו גויים בכנסייה שלהם, להבדיל כולם שותקים, לא מדברים. יש להם מראת כבוד. ואלה יושבים בבית הכנסת, כמו שיושבים בבית קפה. יושבים, מדברים כל הזמן. שם מנחם לכם, בתנאי, ואתם תחרישון.
עד שדברו בית הכנסת, תזהרו, תשתו פתחו פנה מקטרג, חתו בשטן, אל אסלם עלינו. כמה צריכים לזהב הכבודה של בית הכנסת, קדושת בית הכנסת. כסף נועד לתפילה, נענות קדיש וקדושה, לקדש שמו יתברך שתבע שמו. לא לדבר דברים בטלים. אדם שמדבר דברים בטלים בית הכנסת, מוטב לו שלא בא לבית הכנסת. יאמר הקדוש ברוך הוא, מי ביקש בידכם למוס חסיריי? מה אתם באים פה? בשביל לדבר, לשוחח? זה מקום מפגש כדי שתדברו ביניכם על מסחר, על דברים בטלים? זה מאוד מאוד היו זהירים. בבית הכנסת אמרתי לא אוכלים ולא שותים. יש מקומות שעושים שעבודה שלישית בבית הכנסת. אם זה מותר, אמת, שלוש עבודות בשבת הן שעבודות של מצווה. התורה אמרה, אכלוהו היום, כשבת היום להשם, היום תמצאוהו בשדה. שלוש פעמים היום, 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 כנגד שלוש עבודות של שבת. מצווה לאכול שלוש עבודות. שעבודה של מצווה, אם אינה שעבודה כזאת, שיבואו לידי זלזול, לידי שחרות, לשתות שיכר, לשתות יין הרבה, לדברים שיכולים להוציא את האדם מדעתו, ולא אחראי על מעשיו, בשביל שיכור. שיכור לא אחראי על מעשיו. לכן זה אסור. אבל שעבודת מצווה, שאין בה שתייה, אין בה שתיית יין, ושחר, דברים כאלה. אוכלים בצניעות כמו שעבודה שלישית. לא מביאים שם דברים, אני יודע מה, מביאים שם איזה סרדין, כמו פת וקוטנית. זה פת שעשו לקיים את המצווה. מביאים להם דברים קטנים, דברים צנועים. לא אוכלים יין, ושתים שם יין, יש דבר, מישהו שם יין. ויש בזה תועלת, שבים שם דברי תורה. תמיד חכם שנמצא שם במקום, עומד ונותן את דברותיו, עומד דברי מוסר. כל דברי תורה מלאים קדושה. עומד דברי תורה ואומר להם דברי מוסר השכל, שיזהרו מצווה זאת, זהרו את המצווה הזאת. זו מצווה כזאת, לא תסולא בפז. מותר לעשות לבית הכנסת. הבינו ראיה בדברי כמה ראשונים. אבל שכתוב בגמרא, בגמרא כתוב, בפסחים קוף א', אבל שעושים קדוש בין שבת לבית הכנסת. שואלת הגמרא, רב שאומר, אין קדוש אלא מקום סעודה, כי אני לא עושה קדוש בבית הכנסת, ובשביל האורחים שהיו בבית הכנסת. צפות אמרו, לא דווקא האורחים בבית הכנסת. אלא סמוך לבית הכנסת, יש שם חדרים, ושם שומעים את הקדוש. אבל הרבה ראשונים לא הסכימו אותם. אור זרוע, הרוקח, ועוד כמה פוסקים ראשונים, זה יהיה בבית הכנסת. וכיוון סעודת שבת הזאת, לא אוכלים בה, לא שותים שם שיכר, לא שותים יין, אין שם שכרות, וזו סעודה של מצווה, מותר לאכול בבית הכנסת. עשרה ראשונים כך כתבו. לא כמו הצפות. כן? שנעמד לסמוך. הרי כמה פוסקים, זה כל עוד רבנן. כך אומר רבן יעקב ברב בתשובה, סימן ה'. קדושת בית הכנסת מדרבנן. תלו עליה קדושה. כך כותב חקרי לב. קדושת בית הכנסת מדרבנן. כמה ראשונים כך כתובה. חוץ מהיראים ובלעזר ממית, שסביר שזה קדושתם מהתורה. אבל רוב הפוסקים סוברים, קדושת בית הכנסת מדרבנן. לכן, כיוון שזה מחלק מדרבנן, כל מה שיש לך להקל, על פי סברת דין פוסקים, אתה יכול להקל, כך כותב רבי יעקב בירד. כן, לכן, כיוון שמסענו כמה פוסקים שאומרים, סעודת שבת וסעודת של מצווה, מותר, כל שכן סעודה שלישית, כשיש שם תמיד חכם, אומר שם דברי תורה, כדי לחזק את ישראל בקדושה, בטהרה, במצוות מעשים טובים, בוודאי שזה מצווה. לכן, אין לכל בהם. יש להם מה שיסמוך. כמו שנוהגים ככה, שיהיה מה שיסבור. בבית הכנסת, לפעמים, אמרתי שבית המדרש יותר חשוב מבית הכנסת. לכן תלמוד תורה, זה תלמוד תורה של תינוקות. אין כזה שאתה כל כך כמו בית המדרש, שיושבים שם תלמידי חכמים,
שם פוסקי הלכות, זה מעלתם גדולה, מצד אחד יותר גדולה. מצד שני, תנקות של בית רבן, אבל שאין בו חטא. אני לא יודע מה זה חטא. קדושת המתורה חשובה מאוד. גם כי מערכה יותר מבית כנסת. לפעמים, הם נזקקים ללמד חשבון, ללמד עברית, ללמד דקדוק, דברים שאין בהם קדושה כל כך. חשבון. מה זה, יש פה קדושה? או ללמוד כתיבה, כתיב עברית. זה כל אלה הם לא דברים של קדושה. האם מותר שיהיה בתוך תלמוד תורה, או צריך חדרים מיוחדים לזה? באמת, כמו שחדרים מיוחדים, ודאי עדיף שיוכלו חדרים מיוחדים. אבל לא תמיד יש להם הדבר הזה, זה לא בהישג יד. זה בתוך תלמוד תורה, נמדים שם, פרק כתות הגבוהות, וו, זין, חטא, עכשיו נמדים דברי גמרא, דברי קדושה ממש. לא כמו דרך תנקות שמתחילים עד הבית ג' ד'. גם זה קדושה, אבל אני לך כולנה, אלה שלמדים, לומדים גמרא עם הלכה, עם זה, שם זה יותר חמור. בדבר הזה יש תשובת רבי הגאון. שאלו אותו על זה. מה אמרו ללמוד חשבונות ולשון ערבי? אז היו זקוקים לשון ערבי, זה שפת המדינה. מולכים לדבר ערבית. אז ללמוד ערבית, ללמוד בכתיבה ערבית או דיבור של ערבית, אם מותר בזמנו של רבי הגאון, לפני 1,000 שנה, ישיב להם, כיוון שזה יתפל לתלמוד תורה, עקרנו ללמוד, ללמוד הקודש. למדים שעה ביום, דברים כאלה, חשבונות וכיוצא בזה, בשביל צורך הלימוד, נקרא שמות זה צורך הלימוד, שיתפל ללימוד, לכן זה מותר. כך תראה רבי הגאון. בעל הפענים, ושיעור לדבר אחר, רבי ספחיים. אמר בעל הפענים, לא כוונתו בתוך בית כנסת, זה אסור, אלא כוונה חדר סמוך לבית כנסת. אם זה חדר סמוך, צריך לשאול את הרב הגאון בשביל זה, חדר סמוך, מה אתה רוצה ממנו? זה לא כך פשט. הפשט רבי הגאון הוא מתיר, בהלכה שזה מותר. כשהיינו פרס יוסף, ישיבת פרס יוסף, ישיבה של תורה, כולה בתורה. היו לנו חדרים, באותם החדרים שלמדנו בהם גמרא ותלמוד ופוסקים, באותם החדרים היו לומדים חשבונות. היו רבנים גדולים שם, ראש ישיבה הרבה עזרתיות, צדיק גדול וגאון גדול. והוא ראה להתיר. וכן לכן לא צריכים לשמוע מה שכתב בספר לזכיר עבדין להחמיר. לזכיר עבדין משכח הרי לפעלים. וכתב, אסור ללמוד בישיבה חשבונות רק בחדרים מיוחדים. מי שומע לו? מי עושים חדרים חדרים? היום בקושי יש לנו חדרים מספיקים בשביל לימוד התורה. הלוואי שיוסיפו לנו כיתות, שנוכל ללמד בהם תורה. לכן אין להחמיר כלל. חומרה כזאת, חומרה שמעל ידי כולה. וכך נשאלתי בחוסר הארץ, היה עליו שלום הרב שחיבר. שאל אותי, בארגנטינה. הוא אומר שאלה הם, בית מיוחד של לימוד תורה. ולומדים שם תורה כל הזמן. אבל חייבים ללמוד שעה אחת אנגלית. זה שפת המדינה. הולכים ללמוד אנגלית. אם נותן ללמוד באותם החדרים או לא. שאל אותי. עניתי לו שמותר. אם זה השפה לומדים, להתפל ללמוד של תורה. עקר ללמוד, ללמוד שמעת ללמוד תורה. אבל שעה אחת מקדישים בשביל ללמוד בזה, בשביל שפה אנגלית, שזה בשביל לפרנסה. גם בזה יש מצווה. חייב עדיין ללמד זמנו תורה, חייב ללמדו אומנות. לכולם יש תלמידי חכמים. כל מי שלמד בישיבה נאמר אני תלמיד חכם, יש הרבה נוסעים ככה לשוק, למסחר. צריכים לדעת שפת המדינה. אם לא יודעים שפת המדינה, איך ידברו? לכן, בשביל זה מותר אפילו באותם החדרים, בלבד שיהיו תפילים ללמוד התורה. ללמוד תורה עיקר, וזה שעה נעשה תפיל. חסידים הראשונים, עושים מלאכתם, מלאכתם ערי, בתורתם קבע, זה וזה קיים בידם, וכך גם כן בעניין הזה. מבחינת מה קשה אומר, כל זה בעניין של שנאמר, מה צדקו יגדיל תורה ויאדיר.